דלת בשבט תפשין סמך זין, 23 בינואר 2007. רעיון עם יהושע שיה אלטמן בביתו בכפר עציון. שלום שיה, ותודה שהסכמת לספר את הסיפור האישי שלך כבן כפר עציון. אני רוצה להתחיל ממש מההתחלה. זיכרונות ראשונים במידה ושיש עוד בהיותך בכפר עציון. שיה, איפה נולדת? אני לא נולדתי בכפר עציון, ההורים היו בכפר פינס. אבא שלי הגיע חודש אחרי שנולדתי לכפר עציון. עם המשלחת הראשונה, אני נולדתי בי"ד אדר. תשנ"ג. ושנה בערך אחרי, בקיץ נולד אחי אורי, ואנחנו שנינו הגענו כבר, אני חושב, פעם ראשונה לכפר עציון. אורי כתינוק ואני כילד בן שנה ורבע. זה אני לא זוכר, זה סיפור לי. ברור, כן. וזאת אומרת שאתה, כשיצאת מכפר עציון, היית בגיל או בכיתה? כמעט חמש. כמעט חמש. כן, אז בגיל כזה רך, יש בכל זאת זיכרונות כלשהם מהתקופה ההיא? יש לי כמה וכמה זיכרונות שאני בטוח שהם זיכרונות ולא סיפורים שסיפרו לי. למשל, פעם אחת שאני זוכר יריות, והייתי עם אבא שלי, ואמרו לנו להיכנס בתוך המבוא של בית הילדים כדי להסתתר מיריות. אחר כך התברר שזה היה איזשהו תרגיל כוננות או משהו כזה, ו... להרגיל את האוכלוסייה, להתמודד מה עושים כשיש יריות. את זה כמובן לא ידעתי, זה סיפור לי. אני לא יכול לשכוח עלייה לנווה עובדיה עם אבא שלי בביקורת שמירה, ליד הזרקור, שמאיר על הסלעים, שאני יודע היום שזה היה לכיוון ההר הרוסי, וזה נראה כל כך קרוב לי כילד, נראה לי שכל צל של איזה סלע זה דמות חשודה וצללים מפחידים, כי אני ידעתי שהזרקור הוא לצורכי שמירה, והיו שומרים על הגג שהפעילו את הזרקור, ולכן חשבתי לתומי, הנה, אני משתתף ביריות מצד אחד, הזרקור מצד שני, שהמצב הוא מסוכן, אבל בפועל כילד לא עשיתי לעצמי הנחות בנושא הזה. אני זוכר עוד משהו עוד יותר מוקדם, עם השתתפות של ערבים באיזושהי חגיגה. אני לא יודע איזה חגיגה זה היה, אבל הם הוזמנו והגיעו גמלים עם שטיחים, עם ציצים כאלה מסביב. שאלתי מבוגרים הרבה יותר מאוחר, כשכבר חזרנו לכפר עציון, אם הם יכולים לנסות להיזכר, כי האירוע הזה חרוט בזיכרוני, ולא קיבלתי תשובות מספקות, אבל זה לא אומר שום דבר. אז אני מניח שזה היה מסביבות גיל 3-4, איזשהו אירוע כזה שאני זוכר, איזושהי חגיגה עם... לא השתתפות של... לא, לגמרי לא. עוד להפך, במצב של מפגש עם ערבים שהם הגיעו לכפר עציון והם באו... וכמובן, מה שחרוט בזיכרוני יותר בכל זה היציאה מכפר עציון. היציאה... האם נלך טיפה לפני זה? היציאה מכפר עציון זה בעקבות שיירת נפילתה של שיירת העשרה. האם יש לך איזה זיכרונות של הלוויה של שיירת העשרה או של האבל מסביב לנפילתם של החברים? זיכרונות מאז אני מתכוון. אני חושב שבנושא הזה הדברים מתערבבים. מסיבה אחת פשוטה, היינו כל כך טבולים בכל הנושא של לוויות ואזכרות ו...
שאני לא יודע לחבר את הדברים, מתי בגיל צעיר מאוד ומתי בגיל יותר מאוחר. באיזשהו מקום אני לא יודע להבחין. אני יודע שהיו תקופות של חרדה וזה, אבל זה כבר יחד עם רטיסבון ויחד עם הזכרות יותר מאוחר בהר הרצל וכולי. כ"ט בנובמבר, קצת לפני זה, יש איזו סיבה שאתה תזכור את זה? הלילה שרקדו בכפר עציון, העירו אותך? אני לא יכול להגיד שאני זוכר את זה. לא יכול להגיד שאני זוכר. והאם אתה זוכר את המשק? האם אתה זוכר את המטע, את הרפת? אני זוכר את המחצבה שהלכנו לראות אותה, והיא עושה רעש ומייצרת חצץ מאבנים, ולא המחצבה של חציבת האבנים הגדולות, אלא הייתה איזושהי מכונה שמייצרת חצץ, ואת זה אני זוכר. אני זוכר את הרפת שהלכנו לבקר כילדים, אבל זה הכל דברים שהם היו לחיים המודרניים של היום מיניאטורים. בשבילנו זה היה איזשהו משהו נהדר ללכת ולראות את ההתפתחות של המשק. במשק, המשק היה בצעדים הראשונים של בנייתו, וגדלנו פחות או יותר יחד עם צמיחת המשק. אתה זוכר את בית הילדים? אני זוכר את בית הילדים ואת בריכת המים. אני זוכר אותנו כילדים משחקים בכדורי טניס, שאמי הגיעה, לא אמי, סבתי, אמו של אבי, הגיעה מארצות הברית, ובין היתר הביאה את הכדורי טניס, ואנחנו משחקים. זה היה נראה כאילו שאנחנו חוגגים יוצא מן הכלל. את הביקור שלה בכפר עציון אני עדיין זוכר היטב. אני זוכר פעם אחת שנעקצתי על ידי דבורים, והתרופה של אז היה לשים ענבים טריים על המקום שנעקצתי ולקוות שזה יעבור. זה עבר, אני לא יודע מאיזה סיבה, אבל אני זוכר שיותר נבהלתי מאשר קצת כאב לי. פעם אחת שבלעתי איזשהו מסמר ונורא נבהלו, חוויות של ילדים, לא משהו. אתה זוכר איפה היה בית ההורים? אני לא זוכר איפה היה בית ההורים. אני זוכר את בית ההבראה שאימא עבדה בו אז במטבח. כבר אז היא עבדה במטבח. זה נווה עובדיה? מה? זה נווה עובדיה או... זה המטבח, איפה הוא היה בדיוק, אני לא זוכר. אני זוכר שאני מגיע גם עם הסיטואציה שטיפלו בי אחרי שנעקצתי מדבורים, אני זוכר באותה תקופה, ואני זוכר את האמא באה עם איזה מטפחת לבנה כזאת קשורה בצורה מיוחדת שלא מוכרת היום. את נווה עובדיה עצמו זה מבנה גדול שמאוד בלט בשטח, ולכן, אבל לחבר אותו, לדעת מאיזה צד הייתה הכניסה וכל איזה... אנחנו אגב גרנו בשלב מסוים בנווה עובדיה, באחד החדרים שהיו נספחים אליו. אנחנו זה המשפחה. אבל אתה גרת בבית ילדים, כמובן. כן, אבל הייתי בא לאיזשהו ביקור. אחרי צהריים היינו באים לביקור. אני זוכר מבנה מאוד קטן שהיה בית המשפחה. ויש איזושהי סיבה שאתה תזכור את המנזר הגרמני? אינני יודע. אינני יודע, אני זוכר אותו היטב כחורבות אחרי שעלינו, אבל... אני אומר בית מפה ובית משם ומבנה עם מצורה מיוחדת כמו רפת, אז אותו אני זוכר, אבל כילד. ואולי הסיבה המשמעותית ביותר שזיכרונות מאבא. אז אני זוכר את המפגש הזה על הגג של נווה עובדיה, אותו אני זוכר היטב. את הסיפור שסיפרתי על התקרית עם היריות, שהיו כנראה יריות כוננות כאלה להתארגנות. הרבה יותר מזה אני לא יכול להגיד שאני זוכר. אני זוכר אותו מהלך איתי בשבילים. אבל... אני לא זוכר אותו עם כובע של נוטר, למרות שאמרו לי אחר כך שהוא היה
גם בתחום הביטחוני וכולי, אלא תמיד או עם סוודר או עם כובע גרב כזה בצורה בולטת שהיה מקובל אז בימי החורף. ובקיץ עם מכנסיים קצרות, חקי. בבית הכנסת או אני לא יכול להיזכר. יש חברים נוספים. אני גם לא זוכר איפה התפללו בבית הכנסת. יש חברים נוספים שעשו עליך רושם אז, אתה יכול להגיד שאני זוכר אותם מכפר עציון. אני ממש לא יכול להפריד את התקופות. חברים רבים שנפגשנו איתם יותר מאוחר כשרידים, אבל לא אם אני לא טועה, אחד האנשים שאני זוכר היטב היה השומר על הסוסה, יגאל. אבל זה יכול להיות גם שזה היה אברהם פישגרונד ואני לא זוכר בדיוק מי, אבל את הדמות של שומר על הסוסה זה כילד עשה עליי רושם פעם. אבל אנשים ככה להגיד שהם דמויות שאני זוכר את הפנים שלהם אחר כך ולא שאני מזהה אותם דרך תמונות או דרך זה שאני ראיתי אותם, זה אני לא יכול להבטיח. עכשיו, היית כמובן צעיר מאוד, אבל אילו היית צריך לסכם את התקופה ההיא, זאת הייתה תקופה של רוגע או של משבר או של... אתה חושב שאתה ילדות רגילה טבעית של קיבוץ צעיר או הרגשת שהיו מתחים מיוחדים? אני זוכר ילדות נפלאה בתקופה הזאת. אנחנו כילדים אז היינו תמיד שותפים וככה כאילו מורמים מעם והתייחסו אלינו בחיבה ובכבוד וטקס נטע רווי אני חושב שאני זוכר. אני גם ראיתי תמונות על זה, אבל אני זוכר כילדים הסתובבנו בכל מקום וזה שלנו ומי שראה אותנו חייך. אבל להגיד שאני זוכר מי בדיוק היה חבר זה או אחר, או חברה זאת או אחרת, אני לא זוכר. אבל בכל אופן, אם הזיכרונות הם, בסיכומו של דבר, הם זיכרונות נעימים, אז אנחנו מגיעים לשאלה של היציאה מכאן, האם אתה יכול להיזכר את היום הזה, בדיוק ביום הזה, ומה אמרו לכם, לאן אתם הולכים מה הרקע ליציאתכם? זאת בלי ספק הייתה תקופה של משבר בשבילנו כילדים, מה פתאום אנחנו יוצאים. אמנם הנחנו שזה לזמן קצר מאוד, אני חושב שגם ההורים חשבו כך, שהמצב מתוח וגם אני זוכר איך שהתאספו והסבירו לנו ונתנו לנו לקחת בגדים עלינו וכל מיני תופעות שהיה לנו קשה איתם, אבל היה קושי בזה שאנחנו ראינו פתאום שלוקחים את האימהות עם התינוקות. אמא שלי הייתה אחת מהאימהות האלה שהיו להם תינוק בידיים ולכן היא נכנסה לתוך המשוריין. אני זוכר את החברים מתרוצצים ממקום למקום ומנסים להגיד שלום אחרון או להציץ עוד מאיזה חלון ולראות. הגדולים במרכאות שזה היינו אנחנו נסענו ב... אני מספר 8. אז אנחנו נסענו במסעית פתוחה והתארגנו לישיבה בפנים וכל אחד רצה לשבת כמה שיותר אחורה במסעית כדי שיוכל לראות מה שיותר מהנוף שאנחנו רואים. הנוף הראשון שאנחנו ראינו היו שני חיילים בריטים עם כומתות אדומות שישבו בקצה המסעית. מימין ומשמאל, אני זוכר את זה, זה כאילו שזה קרה אתמול. וזאת הייתה תקופה של פרחי בר ועיצומו של החורף או לקראת סופו של החורף והיה לנו מאוד חשוב כבר לקראת היציאה אחרי השלב של ההתארגנות שהייתה כמו שאמרתי נראית כבלגן בעיני הילדים שההורים עוברים ומנסים להגיד שלום להגיד שלום אחרון לאימהות שיושבות בתוך המשוריין ובצורה כזאת הרגשנו כאילו שזה איזשהו משהו מאוד יוצא דופן בהתנהגות הרגילה, מה פתאום אנחנו והילדים צריכים לעזוב את הבית שלנו. מה שלא ידעת כמובן זה שזאת הפרידה מאבא.
היה איזושהי התרגשות מיוחדת בפרידה מאבא, אתה זוכר משהו מסוים עם שלום? אני לא זוכר שלום מיוחד, אני זוכר את כל הילדים נפרדים מההורים, כל רגע מגיע אבא אחר, אבא שלי היה צריך ללכת בין השוער למסעית, ואני זוכר את התקופה הזאת של תרם היציאה ממש כאנשים עובדי עצות ומתלבטים מה לעשות קודם ומה יותר חשוב לעשות וכדומה, ואם לא שכחת זה וזה ואל תשכח ותשלח מכתבים, תשלח תמונות, תשלח, תדאג לאימא וכל מיני דברים מהסוג הזה, אבל אנחנו חשבנו שאנחנו יוצאים לכמה חודשים וחוזרים והכל יחזור על מקומו. לא תיאר לנו עצמנו פרידה שמשמעותה פרידה לתמיד. האם היה משהו מיוחד בנסיעה עצמה לירושלים שאתה זוכר? אני זוכר את התמונות האחרונות של יציאה מכפר עציון, ושהסתובבנו ליד העץ וראינו את העץ, ואז התחיל הנוף הלא מוכר. ואנחנו יוצאים לירושלים. העץ היה משהו הכביש הסתובב מסביבו, ולכן זה היה בולט, זה היה כאילו במקום, במרכז הגוש. היית מגיע לשם לפני היום של הפרידה? זוכר את העץ כמשהו, איזה מוקד של... לפי דעתי אנחנו טיילנו גם לעץ בין שאר הטיולים, כמו שטיילנו להתחלת הנטיעות הראשונות של המטעים באזור כפר עציון. הדברים היו, אבל... זוכר שהיית מסורת יצחק במקרה? אינני יודע אם זה היה מסורת יצחק. אני יודע שהסתובבנו גם בתוך כפר עציון עצמה בענפים, וגם מסביבות כפר עציון, וגם במטעים, והיינו חופשיים לגמרי, וכמו שאמרתי, עליזים ומאושרים, לא כאנשים שגוררים איזשהו מתח מסוים או חשש מסוים. והיה איזה משהו מיוחד בנסיעה עד ירושלים? אחרי שנפרדת מהגוש? לא הייתה שום בעיה מיוחדת בנסיעה עצמה לירושלים. ההתקלות עם המנזר רטיסבון הייתה קצת בעייתית בסגנון. זה היה איזשהו מרתף שחולק לחדרים עם כמה דיקטים, ופתאום אתה נמצא בתוך מרתף, ואנחנו שתמיד היינו בחוץ ותמיד משחקים ותמיד אנשים פתוחים, פתאום להיכנס למשטר של זהירות מהפגזות, ואם שומעים הפגזה חייבים מיד להיכנס למטה ואסור להיות בחצר, וכל מיני דברים כאלה שלא הכרנו בכפר עציון. מחופש בעצם למקלט. זה היה כמו מקלט, אני מניח שעשו את זה בשביל לדאוג לנו, אבל אנחנו כילדים לא הבנו את תנאי ההתכנסות לתוך מרתף צר וארוך. אתה נמצא עם ילדי כפר עציון ועם אמא במשך מספר חודשים, במנזר התזמון. אתה דרך אגב מזכיר לי עוד דבר, היה שידורים מכפר עציון. כנראה בגלים קצרים, אל הרדיו במנזר רטיסבון, ואז באופן טבעי הצטופפו מסביבו, וכל פעם קראו לאיזשהו ילד שעכשיו האבא שלו מדבר, ואני זוכר גם אותי כנקרא אל הרדיו לשמוע את אבא מדבר ואומר שלום, והמצב אצלנו בסדר, תמיד הצד הכללי והצד הפרטי בנפרד, ואת זה אני זוכר כחוויה. אז זה קשר עם אבא שאני כבר לא ראיתי. Okay. עכשיו, אתה עוד לא בגיל של בית ספר, אז בזה מדבר חודשי החורף, אתם מקיימים מין בית ילדים בתוך מנזר רטיסבון? עשו איזה מאמצים, אני לא יודע אם הם היו מאוד מוצלחים, כי היינו מן הסתם שובבים, כמו שהסברתי את הסיטואציה, די רוצים לצאת למרחב ונמצאים בהתכנסות, אבל היו איזה התייחסויות לנושא של כיתת ילדים וגן ודברים מהסוג הזה. בסך הכל הרבה ילדים מאוד קטנים ומעט ילדים קצת יותר גדולים. הילדים היותר גדולים אולי הרגישו אחרת. אנחנו הרגשנו כאילו מחנק. אתה בין הגדולים, אתה זוכר את המטפלת שלך בבירת הסבורים? זה מוקדם מדי.
אני זוכר את מלי ואני זוכר את שרה דמאסט, אבל בצורה כללית לגמרי וגם דרך דברים יותר מאוחרים שאחר כך ליוו אותנו עם פרחים ו... מלי זה שם שעוד לא שמענו ברעיונות. מה אתה יכול לספר על מלי? אישה עם תסרוקת מאוד לא רגילה להיום, ככה שיער גדול ומטולטל ואני אומר, אנחנו היינו כמו בבת העין של הקיבוץ הצעיר. וכך הרגשנו, קצת מפונקים בתחום הזה. ילדים של כולם, כי הרבה ילדים עוד לא היו, והיו הרבה משפחות צעירות שלא היו להם עדיין ילדים. גם אלה שכבר היו ילדים, אנחנו משפחה עם שלושה ילדים היינו, אז זה היה... יש איזושהי סיבה שתזכור את חג הפסח ברדיסבון, ליל הסדר, במקרה? לא משהו... לא זוכר, לא זוכר. תקופה, בסך הכל היינו מספר חודשים לא רב ברדיסבון, ועברנו לגבעת עלייה. גבעת עלייה אני כבר זוכר בצורה אחרת לגמרי, משום שהיינו שם... הרבה יותר חופשיים. אתה זוכר איזו הפגזה מיוחדת ביום או בלילה? לא, אבל אני זוכר שהיו הפגזות ומאוד הזהירו אותנו. ברגע שיש הפגזה אתם חייבים להיכנס מיד למטה, לא להשתהות כרגע, זה יכול לפגוע בכל מקום. שמענו ככה כשהיו הפגזות, אבל לא יודע אם פגז קרוב לרדיסבון עצמה, אבל... אני זוכר את תקופת הפגזות כתקופה של חרדה, אני חושב יותר לאימהות מאשר לילדים. הילדים לא אוספים חרדות, לפחות בגיל שאני הייתי פה, רואים הדברים האלה, דבר שצריך לעבור אותו וזהו. שי, אתה יכול להזכיר מי הם החברים שלך, שכבת הגיוס שלך, שבירת הזמור? טוב, הבולט זה בן אדם שנולד חודש אחריי וקיבל את המספר שאחריי, זה דני שהיה ציגלר בזמנו, וחנן ומרדכי שיינפלד. אגב, שאלת על חברים מכפר עציון, את צבי שיינפלד למשל, אני כן זוכר. כן, את האבא של... אבא של מרדכי וטולי, שהוא היה... למה אתה זוכר אותו? הוא היה אופה בכפר עציון. וה... אבא שלי היה כנראה נעדר לכל מיני סיורים ביטחוניים וכדומה בצורה שאני הייתי צריך להיות אצל מישהו, ואז שלחו אותי להיות אצל צבי, והיה לו תמיד איזשהו משהו מיוחד שהיה אופה לשבת, איזה בצק בצורה של כלב או סוס או משהו, אותי כילד זה הפתיע ודברים שאני זוכר, שוב כילד, אבל אותו אני זוכר, אדם ככה בלונדיני, בולט בה בהופעה שלו, בלורית כזאת. אז אלה היו החברים, ואני חושב שאנחנו ביום של נפילתו של כפר עציון, בתור ילד, לא דברים ששמעת אחר כך, יש לך זיכרונות מהיום עצמו? עדיין ברדיסבון. בהלה ובלגן גדול, ויותר מי שידעו לא ידעו. כנראה שידעו שנפלו חברים, אבל אף אחד לא ידע למסור שמות, ובהתחלה היו כולם סביב הרדיו שמשדר, מה שנקרא מלכה נפלה, ואני חושב שמצד אחד רצו להיות ביחד, מצד שני מאוד כל אחד רצה להיות לבד, כל אמא שפת הילדים שלה ניסתה לדבר, אבל גם ביום עצמו וגם בימים הבאים אחריו, הרבה יותר לא ידעו מי ידעו, משום שלא ידעו מי ומי בנופלים, לא האמינו שיפלו כל כך הרבה חברים, מניחו שהיו נפגעים, היו אבדות, אולי יש פצועים, אולי אספו אותם, ידעו שמסעות יצחק עוד קיימת, ואת התקופה הזאת של ביחד וכל אחד לחוד ובכי פה ושם, אבל בכי של אי ידיעה יותר מאשר הרגשה, משום שלא מסרו לשום אדם או לשום אימא בעלך נפל.
אלא היו עבדות, וכפר עציון עצמה נפלה, ולא יודעים מי ומי נפגעים, מי ומי עשוי לחזור. אתה יכול להיזכר במיוחד באימא בתקופה הזאת? אימא בקטע הזה, אני חושב שתמיד הייתה האישה החזקה שיודעת לנשוך את השפתיים ולא להראות את הרגשות כלפי חוץ, ודברים האלה כנראה בחינוך צעיר מאוד בביתה שלה. היא עברה כבר טראומות של בריחה מהנאצים ובניית בית חדש, ועלתה לבד לארץ אחרי שמשפחה כבר הגיעה לארץ לפניה, והיא הייתה אחת שמסתדרת וצריכה להיות עצמאית ולהחזיק את עצמה חזק מאוד, וזה דבר שעבר גם הלאה בתקופה הזאת. ומתי אבא הגיע? אבא הגיע ב-39 לפני אמא, או ב-38, ואמא הגיעה ב-39. וגם המשפחה של אבא עלתה לארץ עוד לפני, והיו לו פה הורים, והיו לו פה אחים. לא כולם, כמו שהזכרתי, חלק נשארו, ואח אחד נהרג, ואחד היה בשר באושוויץ, ו... אבל הייתה משפחה בארץ, וזה היה יוצא דופן יחסי לאותה תקופה. גם המשפחה של אמא שלי, היו הורים שכבר הגיעו לארץ, היה אח שנשאר ונספה בשואה, והיה שני אחים שהגיעו הנה לארץ. והאימונים או החינוך הצבאי של אבא, איפה זה התחיל? אתה היום יודע? לא ממש יודע, אני קראתי שהוא עבר קורס ושנעשה מפקד מחלקה, זה קורס קצינים כזה או אחר. יותר מאוחר היה מפקד חבל וקיבל את המפקדים הצבאיים שהגיעו לפה למיניהם, שלא הכרתי אותם באופן אישי. וידע לקבל על עצמו אחריות. אני הבנתי שהוא גם נסע בתפקידים עוד בתקופת יד כפר עציון, קבוצה טרם מצור. מזכיר פנים ותפקידים כאלה ואחרים. נגיד, המפקד הראשון של גוש עציון, עכשיו אנחנו ערב למד ה', המפקד הראשון דני מס, ודאי היה מוכר לאבא בתפקידו. כן. אבי היה אחראי גם על כל האזור, היה גם מגיע לקיבוצים אחרים, גם דברים ששמעתי יותר מאוחר מאנשי עין צורי וכדומה. והוא הרבה להסתובב כנראה במשלטים ובנקודות יישוב האחרות. אבל הקשרים האלה היו מעל ראשי, לא שותפתי בזה כילד יותר מדי, בדרך כלל הרגיעו בבית, לא הכניסו את המתח הביתה. השיעה, מתי אתה יכול, האם יש איזה יום מסוים שאתה יכול להיזכר ולא לדעת? ביום זה נודע לי שאבא נפל. האם זה היה איזשהו בשורה שהתקבלה ביום מסוים שחרות בזיכרונך? אני חושב שהרבה יותר מאשר חרוט בזיכרוני שהודיעו שאבא נפל, אני חושב שאמא סיפרה לנו כשזה נודע גם לה, אבל כשהייתה צריכה להיות הלוויה, אז אמא החליטה שהיא לא תיקח אותנו ללוויה, היא לא רצתה לפגוע בנו כקטנים, להתמודד עם מציאות כזאת של לוויה. אבל סיפרו לנו שנוסעים ללוויה, וסיפרו לנו אחר כך ש... כבר הלוויה, אנחנו מדברים על למעלה משנה אחרי נפילתו של אבי. כן. השאלה היא לדוגמה, האם ברטיסבון ידעת שהאבות כבר נפלו, שאבות כבר נפלו? אני אומר שוב, ידעו שחברים נפלו. אבל... שמי יתום ומי לא יתום, אנחנו היינו כולנו חבורה אחת. גם אלה שאבותיהם היו והסתובבו שם, אז אנחנו ידענו שהם נמצאים.
אותם שלא היו, הניחו שהם מן הסתם פצועים, אף אחד לא רצה להפנים לתוכו את הידיעה שהוא בין היתומים. הדברים התגלגלו יותר מאוחר, ואני לא יודע אם זה כבר ברת עיסבון עצמה. חלק כבר ידעו, כנראה התחילו לטפטף שמות, אבל תמיד קיוו, אולי יש מישהו שחושבים שהוא נהדר ולא יודעים מי הוא, אולי הוא בכל זאת בחיים, אולי הוא בכל זאת בשבי ועוד לא קיבלו. ידעו מי נפל יותר דרך אלה שקיבלו רשימות אליהם שהם נמצאים בשבי. ולכן הדברים התבררו בצורה מוזרה כזאת. לא אמר אף אחד בעדות, זה נפל וזה לא נפל. אז גם כשידעו שזה לא ברשימות, אז אמרו, לא, יש טעות ברשימות, כי היו גם אנשים מהעיר העתיקה באותם רשימות, ואנשים מסעות יצחק ואין צורים באותם רשימות של שבועים. ולכן זה שאדם לא הופיע ברשימת השבועים, אני מניח שהרבה מאוד קיוו עדיין שהבלגן הוא יביא לזה שבכל זאת יש ניצולים רבים יותר. התקשו להאמין שיש כל כך מעט ניצולים. האם אתה זוכר ששאלת בשלב הזה את אמא, מה עם אבא? לא, אנחנו מיעטנו לדבר על זה בבית. אמא, מאז שהיא הבינה שהיא לבד, היא השתדלה לגונן עלינו ולטפל בנו כמיטב יכולתה, למלות גם עם תפקיד האבא, להקריא לנו מכתבים שנתקבלו מאבא תוך כדי המצור, עוד פעם ועוד פעם, הנה זה אבא כתב, ואבא בזמנו היה כותב מכתבים מנוקדים בעברית, כדי שאנחנו נוכל, ואמא לא הייתה חזקה מאוד בעברית, אבל קראנו את זה לאט לאט בקצב שלה, וככה יצרנו את החיבור בלי שהדברים הופנמו שאבא לא יחזור. כשהייתה לוויה זה כבר היה בטוח, אבל באיזשהו שלב נוצר הידיעה, אבא לא יחזור יותר, אני לא יכול לציין את זה ביום. זאת אומרת שזה לא עניין של יום, זה אולי עניין של תהליך. הייתה איזושהי תקופה שהרבה חברים נפלו, אנחנו לא יודעים בדיוק מי הם שנפלו, אולי יש אנשים בשבי, אנחנו עוד לא יודעים מי בשבי, ככה דברים טפטפו והפנמנו שיש בינינו הרבה יתומים, אבל היתמות האישית הגיעה להכרתי הרבה יותר מאוחר. אחרי רטיסבון והפוגה, יש איזו תקופה קצרה בפתח תקווה בקיץ, יש לך איזה זיכרונות מזה? לא זוכר אותה. תקופה הבאה שאני זוכר אחרי רטיסבון זה גבעת עלייה. גבעת עלייה. טוב. הקיבוץ הוא גבעת עלייה. כן. אז אולי באמת נתחיל באיזשהו תיאור, איך אתה, מה אתה זוכר מהפיזית, מה זה גבעת עלייה? איפה גרתם, איפה... טוב, אנחנו חשבנו שאנחנו נמצאים במקום הרבה יותר גדול ממה שהוא אחר כך בגיל יותר מבוגר, כשבאתי לבקר, הפנמתי באמת. הייתה לנו חצר שקראנו לה החצר הגדולה, במספר בתים מסביב, בכמה קומות, 2 ו-3 קומות. אנחנו היינו בבית ילדים כזה, והשתובבנו כדרכנו. היו מעט חברים והרבה חברות. אז בדרך כלל חברות שמרו עלינו, וחיינו טוב. המשכנו לחיות טוב למרות שעשינו, למשל אני זוכר מבחני אומץ שעשינו לקראת, כבר אז התחלנו לדבר, אנחנו נצטרך לחזור לכפר עציון. אז היינו צריכים להיות אמיצים בשביל זה. אחד דברים של אומץ שיחשל אותנו היה לרוץ דרך שדה קוצים יחפים. וקוצים שעד היום אני מפחד מהם. אבל אמרנו לעצמנו, נרוץ מהר, יתקעו בנו מעט קוצים ברגליים, ומה שנתקע אנחנו נוריד. והיינו צריכים לרוץ והיינו צריכים, אמרנו לעצמנו. מצד זה לצד שני, דרך הקוצים, ו... זה אני זוכר למשל. של מי היה הרעיון שאנחנו צריכים לחזור לכפר עציון?
אני לא יודע, דיברנו על זה בינינו, כמו שדיברנו מן הסתם בינינו אחרי שאנחנו פוננו לירושלים, בגבעת עלייה גם כן. אנחנו נצטרך לחזור כבר, ידענו שכפר עציון לא נמצא בהישג יד ובהישג הגעה, אבל זה בוודאי הדברים השתנו בזמן קצר. כבר, לא, לא, כבר כילדים דיברנו והזכרנו לעצמנו בארגז חול או בגבעות קטנות של חול שסימנו ביד את הערים שהיו, זה כפר עציון, זאת מצאות יצחק ופה ההר הרוסי. עוד הרבה לפני שהתחילו קייטנות בניר עציון ודברים מהסוג הזה, שאז עשו את הדברים בצורה הרבה יותר מובנית. אנחנו כילדים שוחחנו על זה. אנחנו נמצאים במצב בלתי אפשרי שאנחנו מחוץ לבית שלנו, אנחנו נחזור הביתה. כמה שנים בעצם הייתה משפחת אלטמן בגבעת עלייה? עד פה ברנגס האחר. מי, עד איזו כיתה היית אני כיתה ג' עוד למדתי בגבעת עלייה, ד' כבר הגעתי לקיבוץ ים. אז בואו נדבר על כיתה א', אתה זוכר? אני זוכר דרך אגב עוד שלג בגבעת עלייה. כן? כן. מיוחד, 51? כן, כן. יוצא דופן. היו הרבה פרחי בר בגבעת עלייה. עם כלניות בצבעים שונים, מרבדים של כלניות, דברים שאי אפשר למצוא אותם היום בעיר. כיתה א', שאתה זוכר, ללכת לבית ספר? אנחנו הלכנו כילדי קיבוץ לבית ספר תחכמונה, עם תלבושת אחידה, עם מכנסיים, עם כתפיות, עם כובע במיוחד, ברטים היו אז הולכים איתם. והלכנו כילדי קיבוץ, אנחנו היינו קבוצה בתוך הילדים האחרים שהתחנכו. הלכנו לראות את הבית של יצחק שדה כילדים, היינו הולכים הלוך וחזור ברגל, המרחקים לא היו גדולים, חסכנו את הכסף של האוטובוס וזה לקח לנו עוד קצת זמן עד שנלך ברגל. מורים התייחסו עליכם? אני מאמין שכן. אני מאמין שכן. אבל אני לא יודע אם נתנו לעצמנו דין וחשבון באותה תקופה. הרגשנו איזה גאווה כזאת. אנחנו מהקיבוץ, אנחנו מכפר עציון. אבל יחד עם הגאווה הזאת, האם גם הייתה איזושהי תחושה שאולי אומללות שמרחמים עליכם? לא שלנו. אולי מפנקים אותנו יותר בגלל שיודעים שאנחנו יתומים, אבל אנחנו לא הרגשנו את זה. לא הרגשתי. לא הרגשנו את זה. אתה אישית. אני לא זוכר שראינו בזה טרגדיה. ראינו בזה דבר שצריך להצטער עליו, אין לנו אבא בבית, אבל יש לנו ילדות יפה. כל מה שהיינו צריכים לקבל קיבלנו ויותר בגלל זה ש... דאגו לנו, הייתה תקופה שהביאו לגבעת עלייה כל מיני רעיתים וחילקו בין החברים, והייתה התרגשות וצעצועים באו וחילקו. לא נתנו לעצמנו דין וחשבון למה אנחנו מקבלים דברים. כנראה בגלל שהייתה איזושהי תופעה של רחמים לקבוצה המיוחדת הזאת של יתומים. אבל אנחנו ראינו את עצמנו כילדים שזכו ושהם בני קיבוץ והם הם טובים וההורים שלהם טובים וההורים שלהם מטפלים בהם מצוין, מטפלות והלכנו לטייל, שיחקנו הרבה בחוץ ביחד. היה תקופה של ביחד לילדים בצורה מאוד, אני זוכר את זה לפחות לגבי קבוצת הגיל שלי, שהיינו מעטים אבל מגובשים מאוד. היו לך גם חברים מחוץ לעציונים בבית הספר, בכיתה א', ב' או ג'? אני לא מאמין שאני יכול לזכור היום מישהו שגדלתי. טוב, אנחנו נמשיך בסיפור של המעבר מגבעת עלייה ליבנה בקלטת הבאה. 2. ראיון עם יהושע שיה אלטמן. שיה, אנחנו עוד ברטיסבון, ומה הרקע
לצאתה של אימא והמשפחה מרטיסבון. מגבעת עלייה. אימא, עוד לפני שהלכה קבוצת המשפחות ליבנה, הלכו אז 5 משפחות ליבנה. גם ארזי שאחר כך עברה לניר עציון. היה חלק, מעבר די גדול של חברים לקבוצת ניר עציון שהתחילה לקום אז כקבוצה, יותר מאוחר נעשתה משאב שיתופי. והתחושה שבעצם המצב הוא לא בריא ויש הרבה מאוד משפחות שהיום מכנים אותם חד הוריות של אמהות וילדים, בלי שיש הרבה הורים, שלא ייתנו לקבוצה להחזיק מעמד כקבוצה כמו שהיא ניסתה לחיות בשנים הראשונות. ואז התגבשה קבוצה של משפחות, אני מאמין שבהפניה של הקיבוץ הדתי, אם יש משפחות שמעוניינות להתקבל ליבנה, ובאמת קבוצה של מספר המשפחות עברו. אנחנו הרגשנו שאנחנו עוברים לקיבוץ, ולכן טוב לנו, אנחנו ממשיכים, לא ידענו, זה קיבוץ בשפלה, שהוא נראה כך או נראה אחרת. אנחנו ממשיכים לחיות בקבוצה, וזה ממשיך לנו את חברת הילדים שהיינו בה. למרות שחברת הילדים שלי, אני חושב שהייתי היחיד שם, לא, גם גדעון הולנדר היה, ונילי הייתה. גאולה, אחותה של נילי הגדולה יותר. אבל הרגשנו, אני הרגשתי. אחיי הצעירים יותר הרגישו הרבה יותר קשה. הכיתה של קוטי שהיה ילד קטן, המעבר שלהם היה הרבה יותר קשה ליבנה. שלי היה די טבעי. אתה יכול לזכור את היום שעזבת את קיבת עלייה? אני זוכר היטב. אני זוכר את שני הדברים, גם שעזבתי את גבעת עלייה וגם שאנחנו הגענו ליבנה. המרחק הוא בעצם מרחק לא כל כך גדול, אבל מה אתה זוכר על הפרידה? העמיסו את הרהיטים הבודדים שהיו, איזה שולחן וארון קטן ומיטה פה וכמה דברים קטנים, ואנחנו נוסעים, שוב אנחנו באוטו. נפרדת מהחברים כן, בוודאי שנפרדנו בהתרגשות, והיה איזשהו צער כזה לכל מי שנשאר, כאילו הנה אלה כבר הולכים למקום החדש והם יודעים לאן הם הולכים, ונשארים באיזשהו מחנה מעבר, כמו שכבר התחילו להרגיש באותה תקופה, כל אלה שעדיין נשארו בגבעת עלייה. כי כפי ציינתי, חלק עברו לניר עציון, חלק התחילו להתפזר ולנשור פה ושם, כקבוצה גדולה של משפחות, יחסית, עברנו, משפחות כולן חד-הוריות, כמו שאמרתי, עברנו לקיבוץ יבנה, ואלה שנשארו עם, יחד עם אבות ועם ללא אבות, הרגישו כאילו שהם נמצאים עדיין בתקופת ביניים של מעבר, של אי ידיעה לאן ההמשך. אנחנו כאילו כבר ידענו לאן אנחנו הולכים, והייתה לנו איזושהי תחושה של תקווה, ויחד עם זה הבטחנו לעצמנו כל הזמן לשמור על קשר ולהיות, ועשינו את זה באמת הרבה שנים. עכשיו, והכניסה ליבנה שהיה מקום חדש לגמרי, שונה לגמרי, גרנו בתוך בתים של קומות בעיר, ופתאום אנחנו מגיעים למקום שונה לגמרי, אמנם קיבוץ, אבל בתים נמוכי קומה, ו שוב בתי ילדים חדשים ולהכיר חברים חדשים, אבל אני הרגשתי שקיבלו אותי יפה מאוד מההתחלה, ולילדים הקטנים יותר היה יותר קשה. מן הסתם האמא דאגה יותר להם, אבל ליוותה את כולנו כל הזמן. עכשיו, אתה הזכרת שללוויה הגדולה שהייתה בירושלים. אני עצמי, אמא שלי החליטה שלא להביא. הגיעה המשפחה של האבא, אני יודע, יותר מאוחר, ומשפחות אחרות כן דאגו להביא את הילדים איתם. אמא חששה שזה יפגע בי, ולא כדאי, התלבטה והחליטה שלא לקחת אותי. אתה יכול להיזכר בערך באיזה גיל
הגעת לראשונה עם כן הר הרצל? אנחנו את הנסיעות שלנו התחלנו לנסות להר הרצל מיבנה. בגבעת עלייה אני עוד לא זוכר שהיינו בזה, בהר הרצל. גם הר הרצל עוד לא היה במתכונת הגדולה שנתקנה במשך השנים. הוא התקדש על ידי הקבורה הזאת של חללי גוש עציון. והדרך הייתה שונה לגמרי. כביש הרבה יותר צר ומפותל, עדיין מכוניות רבות מסביב לאורך הכביש באזור שער הגיא, לא משוריין קבינה פה ומשוריין קבינה שם, אלא ממש מסעיות חרוכות, אזרחיות, סימני שריפה. הרגשנו שאנחנו, כל פעם שאנחנו עושים לאחר זה, אנחנו חוזרים למלחמת השחרור. כי זה ממש עוד נראה כמו אחרי מלחמה מספר שנים, לא קטן אחרי. עד שזה יתגבש למשהו היום. אז היית בגיל די צעיר כשהלכת פעם ראשונה להר הרצל? אני מעריך, אולי הייתי קודם, אבל אני לא זוכר את זה. את הנסיעות אני זוכר מיבנה. שזה בערך בגיל כיתה? בגיל 9. אני לא אומר שלא הייתי שם קודם, אבל את הרושם שאני קיבלתי מהשורה של המצבות בדרך למצבה הגדולה, והמצבה הגדולה עצמה, והמפגש עם המשפחה, ייתכן שהייתי גם לפני שהגענו מיבנה, את הנסיעות אני זוכר מיבנה. הנסיעות ושער הגיא והמכוניות הסופות והכביש המתפתל בין העצים הגדולים. יוצא דופן. בתור ילד צעיר, אתה זוכר את הביקור ליד קבר האחים כטראומטי? מישהו הכין אותך לקראת זה? אני מוכרח לומר שהדברים מאוד התערבבו. מצד אחד אני הולך לפגוש את המצבה של אבי והחברים שלו, מצד שני אני נפגש עם החברים שלי. אז יש איזושהי הרגשה של עצב מצד אחד ושמחה מצד שני. כל ה... מי שיכול היה להיות כבר הגיע להר הרצל ולהיפגש איתם ולזכור שוב את כל הזיכרונות המשותפים. יותר מאוחר התחילו כבר להיכנס גם לאספות של המשפחות, אבל המפגש של האימא עם החברות שלה והילדים הם בני גילם והילדים היותר קטנים מצטרפים עוד ועוד ככל שהשנים עוברות, זאת הייתה התרגשות גדולה. יום הזיכרון היה יום מיוחד במנו. הייתם מגיעים לבית הקברות חוץ מאשר ביום הזיכרון? היה, אתה זוכר איזשהו ביקור שאמא אמרה אנחנו רוצים לעלות או שביקרת? אני לא זוכר, אני זוכר שאנחנו ביקרנו הרבה אצל המשפחות, אצל המשפחה של האחים, של האבא, אצל המשפחה של ה... אחים של האימא, היו הרבה ביקורי משפחה, לאו דווקא, לאו דווקא, גם לירושלים, גם בכפר הרואה שהיה נקודת מפגש גדולה, גם ברעננה שגרו ההורים של האימא, אבא נפטר יחסית די מוקדם, ואז גם בלוויה שלו דרך אגב לא הייתי. והרבה ביקורי משפחה, וכל פעם שהיה איזשהו מפגש של בני כפר עציון, זה היה חובה כמעט קדושה להגיע ולבקר. אבל אני חושב שבהר הרצל עצמו ביקרנו רק ביום הזיכרון. האם הייתם עציונים גם ביבנה? אתם הייתם מספר ילדים מכפר עציון ביבנה? או שהייתם... כבר יבנאים לכל דבר. אני חושב שיותר האימהות היו קבוצה מיוחדת. אנחנו, בגלל שהיינו בגילאים שונים, ותמיד שניים, שלושה ילדים באותה כיתה, לכל היותר, שזה הכיתה שלי, והיתר מפוזרים בכיתות יותר קטנות. אז נטמנו, רכשנו את החברים החדשים, ואף פעם לא שכחנו את החברים שבאנו מהם. זאת אומרת, כאילו גדלנו בשני חברות ילדים. באיזשהו שלב מתחיל הנושא של קייטנות של הילדים. אתה משתתף בקייטנות האלה? אני משתתף בכל קייטנה
באופן כל כך טבעי, אני מניח שזה היה מאמץ גדול בשביל אמי לשחרר אותי ולנסוע, אבל אני הרגשתי את עצמי ילד כל כך גדול ו... מה זאת אומרת? אני הולך לפגוש את החברים. וכשהגענו, נגיד לניר עציון, אז זה באופן טבעי כבר להיפגש גם עם החברים של כפר עציון שנמצאים בניר עציון. והם נתנו לנו את ההרגשה, אתם בני כפר עציון, והתחלנו באופן טבעי. הנושא היה גוש עציון שהיה, וחברת הילדים ממשיכי הדרך, דור היורשים. בערך באיזה גיל התחיל הקייטנה בשבילך? התחילו הקייטנה בשבילך? אני לא יודע באיזה גיל. אני מוכרח לציין שעוד קודם לכן, בגיל הבת מצווה, שהיה פחות עוד מקובל, ובר מצווה, אז תמיד היו מגיעים הילדים של חברת הגיל שלי מכפר עציון, אני אליהם והם אליי, והדברים האלה התחברו כל כך ברור וכל כך בולט, והדברים האלה גם המשיכו הלאה גם לשלב החתימה. וזה מייבר מהגיל הזה שהקייטנות? אני חושב ש-13 ו-14 ו-15 זה כבר היה גילאים שבהם כל שנה היה לא רק קייטנה, אלא גם הבטחנו לעצמנו תמיד שאנחנו נוציא עיתון וכל אחד יכתוב לעיתון, ובדרך כלל העיתון הזה החזיק עיתון אחד או שניים ולא יותר מאז הקייטנה, והקייטנה תמיד היה איזשהו תמריץ להתחיל את זה מחדש. אתה יכול לזכור מי היו המדריכים ומי היו החברים שתקנו בקייטנה הזאת? אני זוכר אותם, אני זוכר קודם כל את צבי סלונים כמובן, אבל גם חברי כפר עציון, שאנחנו הגענו להם, הרגשנו שאנחנו מגיעים לפגוש את הדודים. אם זה נחום בן סירה ויצחק בן סירה ודוד בן דוד ויעקב שיפמן, זה חבורה כזאת שהסתובבה מסביב לקייטנה הזאת כדבר כל כך מובן מאליו, ואנחנו ראינו בהם את הדודים שלנו. לשם הגיעו משפחות של משפחות עם חברים, לא הגיעו לשם אלמנות למיטב ידיעתי, חוץ ממרים ארזי שנפטרה בגיל די צעיר מאוחר. היא עברה מיבנה לניר עציון, אבל כשהיא עוד הייתה, אז להיפגש איתה זה כמו להיפגש עם דודה, זה לא חברה של אמא, זה דודה. ומי היו החברים שנהנית להיפגש איתם בהזדמנויות הללו? זאת אומרת שלא ראית בחיי יום-יום, אבל שמחת... כל חבורת הילדים, אני חושב שכמעט לא נעדר ילד מהקייטנות האלה, לפחות מהגילאים הגדולים. הגילאים היותר קטנים אולי היו היעדרויות יותר גדולות, אבל בקייטנות היינו לפי חברות ילדים בגילאים של המבוגרים יותר, של היותר צעירים וכדומה. ו... לפגוש את כולם זה היה חלק, מה? זה היותר קטנים, יובל ויפת ועמוס, והיותר גדולים שזה דני וחנן וחנה רוזן ונוסבר, ורחל ארום, ומה, זה חבורה אחת. עד היום אנחנו נפגשים, זה כמו... ואילו מקומות הייתם בקייטנה? ניר עציון אני שומע. ניר עציון היינו לפחות פעמיים, שאני זוכר אותם היטב, והיה עוד פעם אחת שהיינו, אני חושב, בכפר רואה זה היה. אבל זה לא כל כך עניין אותי, איפה. זה עניין אותי שאנחנו שוב עם חבורת הביחד. עכשיו אנחנו נחזור ליבנה, אתה הולך וגדל וגומר בית ספר יסודי וממשיך. בתיכון? גם בתיכון אני למדתי ביבנה. ביבנה. חוץ מתקופה מסוימת בישיבה בכיתה י' למדנו בישיבת כפר הרואה, ושם נפגשנו שוב. נפגשתי עם חנן אז, אם אני זוכר היטב. היו עוד חברים מכפר עציון. מה? היו עוד חברים מכפר עציון אז. אני זוכר את חנן, אני לא זוכר. אנחנו בסך הכל היינו תקופה של כמה חודשים, בקיץ ואחר כך בחודש אלול וכדומה. זה החגים.
ואתה מסיים תיכון ביבנה. תיכון ומתגייס לצבא, ומיד אחרי הצבא הולך לשנת ישיבה במרכז הרב. ושם אני כבר פוגש, שם כבר היינו יותר מבוגרים ויותר רציניים, ושם שוב התחלנו לדבר על כפר עציון. עד לתקופה הזאת, יש, זאת אומרת, יש איזשהו רפיון, היית אומר, בנושאי גוש עציון? לא, בהחלט לא. אני צריך לציין, בהמשך למפגשי הר הרצל, שהיו, כשהייתי ילד יותר קטן, יותר מפגשים של חברים, בשלבים יותר מאוחרים, הלכנו לטיולים כדי לראות את כפר עציון ממרחק, עם מיד קנדי ועם פעם אחת מנתיב הלמדי, לראות שם את המצבה של חברי הלמדי. ואגב, תמיד, חלק מהביקור בקבר המרכזי זה לעבור דרך הקברים של הלמדי, לא כולם קבורים שם, אבל אלה שקבורים שם זה קבוצה גדולה ומיוחדת, קבורת אנשי שיירת העשרה. וכילדים התחלנו גם לעשות טיולים כדי לראות את כפר עציון, זה היה חלק בלתי נפרד. המבוגרים ידברו על תוכנית של האגודה וכל מיני דברים כאלה. אנחנו הילדים הגדולים הולכים לעשות איזשהו טיול, ודברים האלה התארגנו כדבר כמעט מובן מאליו. אתה זוכר שבאמת ראית את העץ? אני לא חושב שאפשר בכלל לראות את העץ. אני זוכר שהראו לנו זה המקום של כפר עציון, ראשי הערים, אני לא הכרתי משהו מיוחד, לא בעץ ולא בסביבתו, רק הרים מסולאים וגבוהים ונטועי עצים פה ושם, עצים מדוללים, לא כמו שדברים נעשו הרבה יותר מאוחר. אבל לראות את כפר עציון, לראות את אזור גוש עציון, היה בשבילנו משהו חשוב מאוד. אולי אנשים אחרים ראו, אפילו הביאו משקפות, אני לא יכול להגיד שראיתי בצורה מדייקת, אבל זה גם לא כל כך עניין אותי, עץ זה או אחר. עניין אותי, הנה, אנחנו משקפים לגוש, זה הבית שלנו. בשלבים יותר מאוחרים גם אמרנו, זה הבית שאותו נגאל. זה הבית? זה הבית שאותו נגאל. אבל זה לראשונה דיברנו ברצינות שהיינו בתקופה במרכז הרב, אז פגשתי גם את יעקב גל וגם את חנן פורט. בתקופה לפני זה בצבא, היו לך קשרים עם חברי כפר עציון בצבא? לא, אני לא חושב שהייתי עם מישהו אחר בתקופת השירות הצבאי. פגשתי כשאני הייתי עוד בצבא, כבר אנשים שבאו לגרעינים אחרים, כמו יפת ומאיר שנור, קבוצה שהייתה בבירות יצחק למשל. בסוף השירות שלי הייתי בממקף של מחלקות נחל בקיבוצים, ואז פגשתי אותם, לפגוש אותם, אבו, שהיה באותו גרעין. גרעין נטעים, זה היה גרעין די גדול של, של בני כפר עציון. באופן די טבעי אני חושב, בני כפר עציון הגיעו לנחל. לגרעיני נחל, המבוגרים אני מדבר. בקיבוץ הדתי באותו זמן רק נתנו להתגייס לנחל, ולכן אנחנו הלכנו לפיקוד בנחל, ואז הגענו גם למקומות כאלה. אז שם פגשתי אנשים, אבל זה כבר היה בגיל הרבה יותר מאוחר ובשם. ובמפגשים האלה עם הצעירים, אתם משפחה אחת, משפחת תמיד. העציוני? תמיד. בלי משוא פנים, אבל עם החיוך המיוחד לבני כפר עציון. עכשיו, אחרי צבא, מיד אתה מגיע למרכז הרב? כמעט מיד, כן. וזאת שנת ישיבה? זאת שנת ישיבה. אנחנו בתשעים כף זין עכשיו? ובשנה הזאת טרם תפשין כף זין. זה התחיל בתפשין כפה וגלש לתפשין כף זין. התחלתי עוד בחודש אלול, אם אני לא טועה. והזכרת לספר ששם פגשת את חנן ואת יעקב גל. כן, יעקב גל ואני החלטנו, חלק מהביקורים זה כמובן לבקר את משפחת כנול, ואז עזרנו לדוב בסידור התמונות
של כפר עציון, והעיסוק בזה החזיר אותנו כמעט בהלם חזר אחורה. היינו מפגשים פעם, לפעמים אפילו פעמיים בשבוע, עוברים על התמונות, מסדרים אותם, מקטלגים אותם, ועסקנו בזה די הרבה, תוך כדי כמובן ששוחחנו בינינו על דברים נוספים. חנן היה כבר תלמיד ישיבה הרבה יותר ותיק ובקי, אחרי שהוא למד בכפר הרואה, זה הגיע למרכז הרב. זה תקופה ביבנה, גם שם אנחנו נפגשנו מדי פעם. ופעם אחת כשאנחנו הלכנו לשיעורים של הנזיר בימי רביעי בערב, כשחזרנו חזרה, כמובן חזרנו ברגל, אז יצא שאנחנו דיברנו בינינו, גם הנזיר סיפרו לו בדיוק בשיעור שנמצאים פה בני כפר עציון, ואז הוא התחיל לספר על מפגש שהיה לו בכפר עציון עצמה, שהוא בא לבקר ונתן שיעור בכפר עציון הקיבוץ. וכהמשך אני חושב לאותם דיבורים באותו שיעור, חזרנו חזרה ואמרו, אנחנו צריכים לחשוב כבר על הזמן שאנחנו נחזור חזרה לכפר עציון. כמובן זה עוד היה לפני ששת הימים ולפני שבכלל חשבו על זה באופן ריאלי ורציני, אבל כמו שאמרתי, זה כל כך חי בתוכנו כדבר שהוא יקרה מוקדם או מאוחר ומצידנו כמה שיותר מוקדם, שהדברים, דיברנו עליהם כאילו שהם הולכים לקרות מחר בבוקר. בדיוק מתי אתה גומר ללמוד במרכז וחוזר ליבנה לפני ששת הימים? אני חוזר ליבנה לפני ששת הימים, ואני צריך, אמור להתחתן בקיץ של אותה שנה של ששת הימים, ואז מתחילה תקופת לחץ של אשתי, אני אחזור, אני לא אחזור בזמן, מה יהיה ואיך נעשה. וששת הימים... בואו נתחיל קצת לפני ששת הימים. קודם כל, התקופה הזאת במרכז מוקיין היא ודאי תקופה משמעותית בשבילך, גם בקשר לחזרה לכפר עציון, וגם... היא לא משמעותית לחזר לכפר עציון, היא משמעותית בשבילי כמעצב את עצמי ומייצב את עצמי בצורה מאוד בולטת וברורה. בלי שנתתי לעצמי דין וחשבון, לא חשבתי שאני אעזוב את יבנה באותה תקופה, הייתי... שייך כבר ליבנה כבר, עבדתי ביבנה כבר. זה היה מקובל ש... מיבנה לומדים במרכז או יתבל בזה יוצא? לא הרבה עשו את זה, אבל אני מאז שביקרתי בישיבת כפר בתיכון, חשבתי על זה שזה חשוב, ואני חושב שגם עודדו אותי לזה, אני מניח. בלי שאני אזכור היום. זה באמת היה חשוב. אני מאוד נהניתי מהתקופה הזאת, פגשתי שם גם את ארי רוטנברג בין היתר. כעולה חדש, לומד משניות, זה מה שאני זוכר בתקופה הראשונה, עם מבטא חזק אמריקאי, אבל מאוד נהניתי והשתלבתי בישיבה, והרגשתי שאני עושה משהו חשוב שילווה אותי לשנים, והייתי אסיר תודה כמובן לקיבוץ יבנה שאפשרו לי לעשות את המהלך הזה שהוא לא היה מובן מאליו. יום הזיכרון תשכ"ז, יום העצמאות, תשכ"ז, איפה שיעלתם? יום העצמאות אני נמצא... יום הזיכרון, קודם. מה? היה משהו מיוחד באותו יום זיכרון. היית בהר הרצל כרגע... היינו בהר הרצל ושוב אנחנו ביקרנו, אני חושב, ביד קנדי, אני לא זוכר בדיוק, אבל נדמה לי שזה היה שוב ביד קנדי. היו שמועות ש... הרב צבי יהודה באותה שנה דיבר, והדברים האלה רחשו, אני חושב, גם בתוך החבורה שלנו, על איפה חברון ואיפה שכם, ודיברו כאילו שהדברים הם תוססים מתחת לפני השטח, גואשים להם. שאנחנו חיים בשני
רמות, רמה אחת של חיי היום-יום, ורמה אחת של הסתכלות קדימה שמשהו הולך להתרחש. אף אחד מאיתנו לא חזה את ששת הימים, לא חזה שזה יהיה שישה ימים, לא חזה מה היו התוצאות של אותה תקופה, אבל אני לא יודע איך הדברים התגלגלו כך. הרגשנו שהזמן בשל כדי שאנחנו נחזור חזרה. היינו כבר בני 19 באותה תקופה, ו-20, ו... יום עצמאות עובר, ואז מתחיל שלושה שבועות של ימי המתח לקראת ששת הימים. אתה מתגייס באיזשהו... אני הייתי מאוד מוקדם גויסתי, והייתי בהתחלה בחזית הדרום, ולא יצאנו משם, והמלחמה ברחה קדימה. ואז עברנו באמצע המלחמה לאזור רמת הגולן. הייתי שייך לאיזשהו יחידה של סיור שריון. והגענו לרמת הגולן, שם אני קצת השתתפתי יותר במערכת, אבל המלחמה עברה כל כך מהר. ותוך כדי המלחמה אתה שומע על שחרור גוש עציון? תוך כדי המעבר. מהאזור של נחל פארן, שבו אנחנו היינו כעתודה לאפשרות שהמצרים ייכנסו פנימה, ועד שהם חשבו למשוך אותם פנימה לאיזשהו מערב מתוכנן, ועד שאנחנו עברנו לחזית של רמת הגולן, לאזור קיבוץ גונן, היינו בדרך ביער עין זיתים. אני, שלא כמו כל היחידה שלי, היה צריך לתקן משהו בזחלם, ועברתי דרך הבסיס, ואחר כך נסענו על גלגלים, שאר הרכבים עברו ברכבת מסע לכיוון צפון עד שהם עזבו את הרכבת, ואנחנו נסענו על גלגלים את כל הדרך, שהייתה עד לבסיס שהיה ליד באר שבע, ומשם לכיוון צפון למפגש בעין זיתים. תוך כדי הנסיעה בזחלם, עייפים, מרוטים, בלי הרבה שינה, אנחנו שומעים, נדמה לי שזה היה יום שלישי בשבוע. ירושלים שוחררה, ויחידות ראשונות הגיעו לגוש עציון. לא אמרו כפר עציון, אמרו גוש עציון. שמעתי את שני הדברים כאחד, אני לא ידעתי ממה להתרגש יותר. כי ירושלים הייתה ההמשך של ירושלים של זהב של אותם ימים. גם כן שיר שנכתב לפני המלחמה בלי שידעו שיש לו משמעות כל כך גדולה לאותה תקופה. ויחד עם זה שמעתי שיחידות הגיעו לגוש עציון, אמרתי מלכה קמה. בלי שאמרתי את המילים האלה, אבל כך הרגשתי בתוכי. ולא היה לי כמובן עם מי לשתף את זה, לא היו לידי בני כפר עציון נוספים. ואחד הדברים הראשונים שאנחנו, כשכבר נגמרה המלחמה, מספר ימים אחרי זה ברמת הגולן, והכרזה על הפסקת אש, המחשבה שלי הייתה איך אני מגיע לביקור בכפר עציון. בלי שידעו שום דבר ו... היות וגם באותה תקופה תכננו את החתונה שלנו, התחלתי לחשוב אולי גם כדאי להתחתן בכפר עציון. אבל זה כבר שלב יותר מאוחר. השלב הראשון זה לבקר ולראות, וברגע שקיבלתי איזשהו חצי יום של חופשה, באתי לבד בעצמי, בלי לשאול אף אחד ובלי לברר, כנראה שאני לא הייתי יחיד, הבנתי שגם אחרים עשו את זה. המקום היה נטוש, וקשה למצוא משהו ולזהות משהו, אבל בין לבין מתחילים להתברר הדברים. אני מתחיל לזהות את הנוף, ואני מתחיל לזהות את בריכת המים, ראיתי, ואת המקום שהיה המקום הגבוה של הגוש, ששם היה נווה עובדיה, והיו בו חורבות, אבל... ידעת מה לחפש. אני לא ידעתי מה אני אמצא. הדברים נראו שונה לגמרי, עם המון תינופת של אזור נטוש בחנה צבאי כזה, עם דגלים ירדנים בכמה מקומות. לא הבנתי איזה מין דגלים כאלה על,
על הבתים, אבל קסרקטין מצד אחד, חורבות ו- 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 ולכלוך מצד שני, איזה אוטובוס תקוע באיזה בית שדרדר אליו, שער כזה שמופיע בכניסה ליישוב, דברים שלא שייכים למקום שאני זוכר ויודע. אבל אי אפשר לפספס גבעת הסלעים ואת ה... זה המקום. העץ. זה המקום. גם את העץ כבר ראו באופן ברור מאוד, בולט בשטח. זאת פעם ראשונה ששיר רואה את כפר עציון. זאת פעם ראשונה וברגשות מעורבים. גדרות תיל שמסתובבות פה ושם. אני אומר, הרגשה מצד אחד מקום שומם ונטוש, מצד שני... זה בלי ספק המקום. ומה עם החתונה? החתונה, התחלתי לחשוב שבאמת צריך לעשות את זה מיד. כמובן שיתפתי את זוגתי, לקח לי עוד 3 שבועות עד שהשתחררתי מהשירות הזה שעשינו בהמשך לששת הימים, תפסתי איזשהו מקום באזור שכם וכדומה. כשהגעת לכפר עציון פעם ראשונה, זה עוד היה בתור חייל? זה עוד היה כשהייתי חייל, כן. והתחלתי לחשוב ונתקלתי דווקא בפתיחות מסוימת עם חשש מצד שני, ואמרו לי, אתה כבר היית בכפר עציון? כן, הייתי בכפר עציון. אבל אולי יש שם מוקשים באזור, ואולי המקום עוד לא נוקע באופן סופי, זה... לא היו פה חיילים במקום, והמקום היה לגמרי נטוש, כמו שאמרתי. והניעו אותי מלעשות את זה בגלל שהיה מחשבה של להביא לשם אורחים ולהביא לשם במקום שלא יודעים בדיוק איך הוא, איך תהיה תגובת הערבים באזור להופעה שלנו בצורה כזאת, שזה לא מספיק אחראי וראוי שלא נעשה את זה, למרות שמצד שני אמרו חתונה ראשונה בגוש וזה, זה אולי ניתן לעשות. אבל אולי גם לא הגעתי לאנשים הנכונים, לא ביררתי את הדברים בצורה מדויקת. אולי אם הייתי פונה לרב גורן, זה היה הולך יותר פשוט ויותר קל. בסופו של דבר זה לא התקיים, זה התקיים ביבנה. באופן טבעי היו גם הרבה בני כפר עציון בחתונה, וחברים ותיקים שבאו וכדומה. התחלנו לדבר שחוזרים לגוש עציון, אני לא יודע, אני חושב בשיחות פרטיות בינינו, בלי שהדברים היו מגובשים. פעם ראשונה שאנחנו התחלנו לדבר בצורה רצינית, זה מפגש של הרב לוינגר, כבר אחרי החתונה. וחנן פורט, ובנצי ריינמן, כמשלחת. איך חוזרים לכפר עציון? ה-30 של מאיר שנור, אתה זוכר את ה... אני יצא לי כמה ימים לפני 6 הימים, מאיר שנור בא לקיבוץ יבנה. לקחת איזושהי מקצרת תירס, להביא אותה לבארות יצחק. עזרה בין הקיבוצים. וכמובן, אני ראיתי אותו, זה כמו לפגוש מכר ותיק, ודיברנו וככה יצאנו לשלום. הידיעה שהוא נפל הייתה כמו מכה בשבילי קשה מאוד, עוד יותר בשביל האח שלי שהוא בן גילו, שהם היו חברים מאוד טובים ביניהם. והוא קרא גם בן על שמו ובנו הבכור. וכמובן שזה היה קשה מאוד. היית ב... אין ספק שהוא היה מהחוזרים, לו הנסיבות היו מתגלגלות אחרת. בשלושים שלו אתה זוכר שהיית וששוחחתם על חזרה לכפר עציון? לא, אני לא יכול להגיד שאני זוכר שהייתי בשלושים שלו. הלוויה עצמה, אני חושב שזאת הייתה לוויה זמנית או זה, זה עוד הייתי מגויס בכלל.
וגם השלושים אתה לא זוכר. אני לא זוכר שהייתי, אבל אני זוכר ששמעתי מיד, כמעט מיד, שהוא נפל, עשה לי רושם מאוד קשה, בלי שעוד ידענו על גבעת התחמושת וכל מיני דברים. אני הפסקתי אותך בנושא של השיחות פרטיות על לחזור לכפר עציון, ולחזור לגוש עציון. אז אני אומר שדיברנו על זה כחלום עוד טרם ששת הימים. להתחיל לבצע את זה במימוש, זה הייתה שבת שכונסה בשפיר בזמנו, שכמובן היינו בה, ובשיחות טלפון עוד לא היו אז פלאפונים כמו שיש היום, שאתה מיד קולט כל אחד, אלא היה צריך ליזום דברים כאלה ולתכנן אותם. כשהדברים התגבשו לידי עלייה, אז כבר כשהחלטנו שאנחנו עולים מיד בהתחלה, אז הדברים התחילו כבר להתגלגל גם דרך הקיבוץ הדתי ומפגש עם לוי אשכול, ראש הממשלה בזמנו, יחד עם חנן ועם בנו מהקיבוץ הדתי. ו... אתה היית במפגש עם לוי אשכול? הייתי במפגש הזה, כן. כן היית? אז אולי... טוב, זה חנן ודאי סיפר על זה, דברים שהוא חוזר, זוכר או דברים שהוא חולם. אבל זה בכל זאת מפגש ראשון שלך עם ראש ממשלה, לא? כן, הייתה מחשבה ש... כלומר, שמענו מההתחלה שיש קשיים, וזה לא כל כך פשוט, ותראו, אתם צעירים ואתם חולמים, אבל להגיע ממש ולהתיישב... זה לא קל, ומה יהיה, ואת הפגישה עצמה אני זוכר כשהיו גם הסתודדויות של האנשים הגבוהים, ביניהם, מה זה אומר אם ישבו את גוש עציון ואיך זה התחבר לישראל, דיברו על איזה, סרדטו איזה אצבע כזאת סביב מה שהיום כביש הפריצה לאזור עדולם. אולי נחבר את זה בצורה כזאת, ולא נצטרך דרך בית לחם, כל מיני מחשבות וזה באותה תקופה. אבל להיות וכבר גיבשו בינינו את המסקנה שאנחנו עולים, והימה, ואפילו ניסינו לקבוע תאריך שלראש השנה כבר אנחנו נהיה בגוש עציון, הדברים התקבלו בסופו של דבר. המעבר בשבילך מהעבודה בשפלה בקיבוץ למקום כזה הר צחי ערכים, זה בדיוק ההחלטה של בעצם שההורים היו צריכים להחליט בזמנו בקבוצת אברהם לצאת לעזוב את התלמים והארוכים. כמה אתה היית מוכן לשינוי הזה? זה היה לא פשוט בעליל. אני הייתי, עבדתי בחקלאות ביבנה, ואפילו בעלייה עצמה לכפר עציון, סיכמתי שאני אגיע רק אחרי שיגמר כתיף הכותנה באותה שנה, כי אני הייתי בין הכותפים על הכתפת באותה תקופה, וזה היה תפקיד חשוב ואחראי. זה לא היה מובן מאליו ככה, מה זה, אתה משנה את הכל והולך למקום חדש. ויחד עם זה הרגשתי מאיזה צו שאם לא אני אעשה, מי יעשה, וצריך אנשים כמוני, ועושים את זה. זה לא היה קל לו לי, ועוד פחות לאשתי, שכמובן השאירה אחרי המשפחה, ו... עוברת למקום חדש לגמרי, צעירה לימים. ומה עם אמא? מה הרגשתה? אנחנו שוחחנו בינינו האחים, ובאופן טבעי רצו כולם לעלות, אבל בוודאי אחד חייב להישאר עם אמא ביבנה, אנחנו לא נסחוב את אמא כמובן לכפר עציון, לא חשבנו על זה באותה תקופה בוודאי. ויש צורך שמישהו יישאר עם אמא ביבנה.
וזה התגלגל כך שאם אני עולה, אז אורי נשאר, קוטי עוד היה בצבא באותה תקופה, בצבא הסדיר. וכך התגלגלו הדברים שאורי נשאר ביבנה, עם זיקה מאוד חמה לכפר עציון מאז ועד היום הזה. ואני באתי ובעקבותיי קוטי גם הגיע לעזור לאח שלו, כמו שהוא קרא לזה אז, לזמן מסוים, ונשאר. על הימים הראשונים בהמשך הסיפור בקלטת הבאים, יהושע, שיה אלטמן. שיה, אנחנו בקיץ לקראת העלייה לכפר עציון. הפרידה מיבנה והעלייה לכפר עציון. אתה אומר שאתה עדיין ממלא תפקיד ביבנה. עוד טרם שעלינו לכפר עציון, בפגישה שהייתה בשבת בשפיר, היה דיון גדול בשאלה באיזה צורה כאשר נחזור לכפר עציון נבנה את כפר עציון. האם זה יהיה קיבוץ, האם זה יהיה מושב שיתופי, האם זה יהיה קהילה. באופן טבעי אנשים כבר התפזרו כל אחד לדרכו, התבגרו, חלק כבר התחתנו. וקראו לזה באותה שבת מי ומי הולכים. חנן היה לו מובן מאליו, הוא גם ככה היה הגורם המציס בתוך החבורה הזאת, והרב לוינגר שליווה אותו וחימם אותו שחייבים לחזור ולהתיישב התיישבות יהודית באזור. והיה כאילו מובן מאליו שכפר עציון ראשון לאזור הזה לקום ולהתיישב. כמו שהזכרתי, הדברים לא היו מובנים מאליהם במוסדות הגבוהים, אבל את זה אנחנו, את השיקולים מהסוג הזה לא שקלנו. אלא האם ניתן לגבש קבוצה מספיק רצינית וחזקה כדי להתיישב. בהמשך של השבת הזאת שבה דיברנו בינינו, שוחחנו, וחלק הביאו עמדה ברורה מאוד, וחלק הביאו עמדה מסופקת, וחלק העדיפו לא להחליט ולראות את הדברים בשלב יותר מאוחר. החליטו שזה יהיה קיבוץ גם אותם אנשים שאחר כך לא הגיעו אליה, כמו צבי כיפורת למשל. אמרו צריך לבנות קיבוץ, אבל נשארו בסוף בקיבוץ הלומים. החליטו אמנם בקיבוץ, אני מניח שאולי חלק מהאנשים ירתיע, וחלק מהאנשים אמרו, טוב, יחליטו לבנות קיבוץ, ואחר כך החליטו יותר מאוחר אם ירצו לשנות את זה. אני הייתי עם אנשי הקיבוץ בוודאי, ולכן קשה לי אולי להגדיר את אותם אנשים שחשבו אחרת, צריך לתת להם את הזכות. דורשי רשומות אולי ימצאו עוד בכתובים חלק מהדברים. אבל בתור קיבוצניק ואיש עבודה ואיש מעשי, העלייה לכפר עציון הייתה נראית לך כמבצע ריאלי. זאת אומרת, אתם אנשי חזון וחלום שעכשיו צריכים לרדת לביצוע ולהגשמה. כן, אבל אני לא יכול להגיד שהייתה לנו תוכנית ברורה איך הקיבוץ הזה יתפרנס. כן. ידענו שאנחנו עולים להתיישבות הר, ידענו שהתנאים מן הסתם יהיו יותר פשוטים מאשר היו לאבותינו 19 שנה קודם לכן, אבל אם רוצים לעלות, אז מוצאים אחר כך את הפתרונות. לא חשבנו באותו רגע אם תהיה תעשייה כזאת או תעשייה אחרת, אבל הנחנו שתהיה תעשייה באזור שדורש פחות חקלאות מקובלת, יותר בתחום של מטעים, פחות בתחום של פלחה. בשלבים יותר מאוחרים ניסינו אחר כך לחבר את הדברים, היה לנו פלחה באזור השפלה וכדומה, אבל ברמה האישית, ידעת לקראת מה אתה הולך? זאת אומרת, חשבת שאני אצטרף לענף מסוים
או שזה היה מוקדם מדי לגבש כאלה? ממש לא. הנחתי שאני צריך לשנות דברים, אבל שדברים ניתנים. יש יישובים שחיים גם באזור ההר, ומצליחים להתמודד עם הדברים בתנאים שונים, ולא כמו שהיה מקובל עליי ביבנה. לא לשכוח שהייתי בתחילת תקופת העבודה ביבנה, ולא כאדם שכבר מבלה עשרות שנים באותו תחום. ידעתי מה אני עושה, אבל ידעתי שאני צריך להסתגל לדברים האחרים שיהיו כאשר יהיו. העלייה בקו ב' באלול, אני מבין שאתה בעצמך לא השתתפת. לא הייתי ביום העלייה עצמו, כמו שאמרתי, זו תקופה מאוד אינטנסיבית בחקלאות של אותה תקופה של קטיף הכותנה, שממש בתקופה הזאת נעשה. אפשר להגיד שבינתיים היית רק פעם אחת בכפר עציון? ייתכן שביקרנו עוד פעם אחת. אני חושב שהפעם הראשונה שהייתי בכפר עציון עצמה יחד עם אשתי היה בשמחת תורה, שעשו איזשהו כינוס גדול, ומדהים איך שנכנסו לשני שליש ניסן כל האנשים האלה שבאו וביקרו. אבל זה היה כמו להיות בבית, כבר ידעו וספרו אותי ואולי ניסו ללחוץ עליי מתי בכל זאת אפשר לקדם את זה. הייתה תקופה אז, טוב, אמרתי תמיד שאני לא מהראשוני של כפר עציון, כי איחרתי בשלושה שבועות. אבל הייתה גם איזה, היה איזה ביקור של החברים, של הוותיקים בקיץ, אתה לא השתתפת? לא השתתפתי בזה, ידעתי מה שיש שם, הייתי שם והכרתי. השמחת תורה אתה משתתף עדיין? אנחנו משתתפים, אני כבר זוג צעיר. אתה זוג צעיר, כן. ומתי בעצם, אחרי שלושה שבועות, זאת אומרת אי שם? כמעט מיד אחרי סוכות אנחנו ארזנו את הטלטלנו ועלינו. זה היה פרשה די מעניינת. היו הרבה מאוד חברים בפוטנציה, אבל אלה שממש הגשימו את זה ובאו ועלו, היה מצב כזה כאשר אני כבר הגעתי. לפניי הייתה משפחה אחת נוספת, זאת הייתה משפחת מוישה אילן וזיווה, שגם כן הגיעו כבר כמשפחה נשואה. הם כמובן חיכו לנו כמשפחה נוספת, והיתר היו צעירים. אבל הייתה איזו מין תחושה שביום אפשר לראות הרבה אנשים שבאים ומבקרים, ורבים אחרים עם ערב נעלמים. היו מתנדבים כאלה ואחרים שהיו, גיסתי חינה הייתה פה במסגרת של שירות לאומי, אני חושב שהיא הגיעה הנה. ותקווה ציקוני וכמה אנשים בודדים שהיו, אבל אנשים שקבעו שזה מקומם ובאו באופן סופי, בכל זאת אני חושב שהייתי בין הראשונה. ועל כמה אנחנו מדברים? בערך, כמה חברים, נגיד אתה נמצא בסוף תשרי בכפר עציון, בערך כמה חברים ישנים? אני חושב בין 10-12, אני זוכר שהיה קושי גדול למצוא מניין בבקרים, ולפעמים סידרו סידור כזה שעוד איזה מתנדב יישאר ללילה למרות שהוא תכנן לעזוב, ובלבד שיהיה מניין בבוקר, ועד קרוב ל-20. זה מספרים שהתנדנדו מאוד בתקופה הראשונה. מי עוזר לכם בצד המשקי? היה לנו קשר הדוק עם מנהל חבל ירושלים יהודה דקל בזמנו, והרבה אנשים באו והציעו את עזרתם בהרבה מאוד תחומים. מעוקב מים שהביא אברהם רטנר ועד היום נשאר עוד בכפר עציון, ועד עוגות לשבת, ו... אני לא יודע, הייתה איזושהי תחושה כזאת של התרגשות והתרוממות רוח ויציאה לעבודה ושיפוץ בתים,
אבל חברים של ממש של היום שהיו אז באותה תקופה, אני חושב שיש די בודדים. חלק היו עוד בצבא קבע, בצבא הסדיר, וחלק גרעינים במקומות אחרים. היה תקופה טבעית לגמרי של התארגנות לקראת עזיבת הכל מאחור ובניית משהו חדש. עם כל הקושי והחובה העצמית לבצע את הדברים, כל אחד היה עם התחום שבו הוא היה צריך להתמודד עם החיים הקודמים ולעבור לאזור חדש. אישית, במה אתה עוסק בשבועות הראשונים? אני לא יודע איך זה נעשה, אבל די מהר הבהירו לי שאני מיועד להיות מרכז משק, כי אני בעל ידע יחסית יותר גדול מאחרים בתחום הקיבוצי והמשקי. לא יודע להגיד שהיה לי המון, אבל היו לנו עוזרים רבים, גם מהקיבוץ הדתי, מושבניק בזמנו, גויס לטובת העניין הזה, והיו לי איתו הרבה שיחות נפש, הדריך אותנו ועזר לנו מאוד בתקופה הראשונה, ונכונות להגיש עזרה הייתה מההתחלה מהרבה מאוד גורמים, גם מהסוכנות, גם מהקיבוץ הדתי, לאו דווקא בקשר, בסדר הזה, לפעמים הקיבוץ הייתי יותר מהסוכנות. אבל יחד עם זה, תמיד הייתה השאלה למי לתת את העזרה. צריך את הכתפיים שיתחילו לבנות את הדברים ולקחת אותם על עצמם. אבל אני חושב שבסך הכל נעננו ברוח טובה, כשהיו בינינו גם אנשי רוח שהתחילו לחשוב בכיוונים אחרים. חנן שהתחיל לגייס את ישיבה הגבוהה שתקום פה במקום, ותמיד עשה את זה אחרי אותו מזכיר פנים וישיבות אל תוך הלילה של ישיבות מזכירות. יהושע כהן הגיע הנה די מהר, אני חושב שהוא אפילו היה בביקורים ראשונים עוד לפניי, והתחיל לגלגל את הרעיון של בית ספר שדה, שוחח איתי ארוכות גם כן אל תוך הלילה. שנינו שמנו יהושע, והתברר יותר מאוחר ששנינו יהושע בן יעקב, אז היו לנו נקודות מפגש רבות, אבל גם הצורך בענפים ראשוניים שלא דורשים הרבה, כמו שאתה אמרת, תלמים ארוכים, חייבו אותנו לחשוב בכיוונים שונים גם בתחום הזה. השינוי במזג האוויר, טוב, החורף הראשון היה חורף מאוד מאוד קשה, עם שלג גדול, יש לי פה עוד תמונות שמראות את התקופה הראשונה. והתנאים שלנו אולי לא היו כמו שהיינו מצפים. וכבר בחורף הראשון היו לנו אפרוחים של הודים לבשר, והיה להם כמובן בית אימון. וחוץ מהאוויר החם שהיה שם היינו צריכים להביא בתקופה הקשה של החורף גם תנורים שאספנו מתוך החדרים, ובלבד שהאפרוחים יחזיקו מעמד בתנאים לתנאים שהם היו בהם. ומי שכבר לא יכול היה לסבור את הטמפרטורה הקרה בחוץ, באמת היה חורף קשה מאוד. הוותיקים אמרו לנו אחר כך, אם עברתם את החורף הראשון, אז אתם תשרדו גם את החורפים הבאים. זה היה פשוט וכמעט מובן מאליו, שאם לאפרוחים חסר חום, אז צריך לאפרוחים לתגבר את החימום, ולא קודם לחברים. חברים יאכלו עוד פרוסת לחם. אילו עוד ענפים היו בהתחלה חוץ מהאפרוחים? ענף גדול שהיה צריך להתמודד איתו זה גנרטור לחשמל, שאבו היה כמעט האחראי החשוב אליו, והיו לנו הרבה ערבים ככה, של כולל ערבי שבת, שהיינו בלחץ גדול, יהיה או לא יהיה חשמל לשבת. מים? מים הביאו בהתחלה עם עוקב קטן ואחר כך עוקב יותר גדול. הבריכה עצמה הייתה בלתי ניתנת לשימוש באותה תקופה.
אחד הדברים הראשונים שעשינו זה היה לנקות את הבריכה באופן יסודי ולהעביר לשם מים ממכליות, ודרך זה, זה היה בעצם מאגר המים הראשון של כפר עציון. אבל בהתחלה הוא היה מאוד מלוכלך והשתדלנו לא לשתות מהמים האלה, אלא רק למקלחת, עם דלי, לשאוב מלמטה, לשפוך, ובצורה כזאת לעשות מקלחת. בנות, אני כבר לא זוכר איך הסתדרו, היו מעט מאוד בנות. הם הלכו להתקלח בירושלים או באיזושהי מסגרת אחרת, יותר מסודרת. לאה, את זוכרת איך את התקלחת? אני לא זוכר. והתחברתם למים בחברון באיזשהו שלב? זה בשלבים הרבה יותר מאוחרים, שהתחילו להביא צינור הנה. השלב הראשון היה פשוט במחליות. ואיזשהו מחל קטן שעמד ליד חדר אוכל ובו שטפו כלי והעבירו בצורה כזאת מחל גדול למחל קטן, היה לנו איזה טרקטור קטן ש... וטנדר שהיה חיבור שלנו לירושלים, מוישה אילן כאביו היה הנהג של הטנדר, אביו בזמנו היה נהג המסעית שנפל בשיירת העשרה. ואנקדוטה, יום אחד הופיע אליי איזשהו ערבי מהאזור, היה לנו קשרים עם איסה בזמנו. רציתי לשאול באמת לגבי שמירה ויחס לערבים. באופן בולט, לא היה שום מחשבה על נקמה או דברים מהסוג הזה, זה בכלל לא היה בראשנו. אנחנו באנו, אנחנו חזרנו הביתה, מי שרוצה לבוא איתנו בקשרי שלום, אהלן וסהלן. הלכנו לבקר בכפרים הערבים באזור, כל שבת עשינו טיולים ארוכים מאוד, גם בכפרי הסביבה, גם בעמק הברכה. הסתובבנו במקומות האלה, אני אומר כבעל הבתים, בלי שום חשש. היה לנו נשק איתנו, אבל... לשמור, שמרנו, יצא לנו לפעמים משמורות של פעמיים בלילה. כי כמו שאמרתי, הרבה פעמים לקראת ערב הידלדלו האוכלוסין מאוד ונשארנו מתי מעט. צבא. בנות שמרו גם כן כבנים, אשתי החליפה אותי כמה פעמים כשהיו לי ישיבות והייתי צריך, אז היא באה והחליפה אותי. נשים שהיו יוצאות צבא שמרו. ולא היה פה, לא היה פה יחידות של צבא. לא היו פה חיילים שעזרו בשמירות? לא, אז ולא היום. לא הייתה תקופה מתוחה כל כך בעינינו. עשו את הגדר, אם אני אגיד לך איפה הייתה הגדר הראשונה של כפר עציון, אתה לא תאמין. באמצע מגרש ה... מה? לא, המגרש שהיום הילדים משחקים בו כדורגל, צפונה מנווה עובדיה. ובאמצע המגרש הזה עברה הגדר. גדר פשוטה, כזאת דו-שיפועית, קטנה, ולא ייחסנו לה חשיבות רבה. כי לא חששנו כל כך מבעיית ביטחון, רק שמירה על הנפש בעיקר. איסה. כן, הם באו פעם אחת אליי, והוא עם ערבי נוסף, והוא מוציא מהארנק שלו פתקה שחתומה על ידי משה, על ידי שלמה קלפולץ, שאני מאשר שלקחתי 4 קוב זיף או חצץ, אני כבר לא זוכר מה זה היה, בפתקה, בכתב ידו. והוא הראה לי את הפתקה הזאת ואמר, אתם יכולים לשלם בשביל זה? אני הרבה יותר התרגשתי מהמסמך מאשר מהשאלה, מה פתאום לשלם? כבר עבר כל כך הרבה זמן, האיש הזה כבר לא בחיים, אבל תן לי לשמור את הפתקה הזאת, הוא לא רצה לתת לי אותה. אבל סיפרתי לאחר כך על הפתקה הזאת לכל מי שהיה נוכח. להראות לך שהחיבור בין, כאילו שלא עברו כמעט עשרות שנים בין אז. אותו איסה שדיבר אז והיה בקשרים טובים עם זה, היה עדיין מוכתר בבית אומר. בא לביקור, הוא ככה ושוחח, שאל מי המוכתר פה, אצלנו לא דיברו ביום. אז באופן טבעי הוא הגיע אליי. המוכתר היה יהושע.
מה? הייתי כל כך הרבה תפקידים, אז גם זה, או חנן או אני, התחלפנו בינינו. אני אומר, כפר עציון של אז ושל היום, אותו מקום, אותם אנשים, אם לא אותם אנשים, אז בניהם. שוחחנו בינינו ובאופן טבעי לגמרי, ונפרדנו לשלום, בלי שום בעיה. ראית אותו גם אחרי? ראיתי אותו גם יותר מאוחר. כן. ובתוך בית אומר היית מטייר? היינו מבקרים בבית אומר כדבר פשוט ומובן מאליו. אני לא יודע איך הם הסתכלו, אבל לא הרגשנו שום איום ביטחוני שמחייב אותנו לאיזושהי התנהגות אחרת. הרבה פעמים כשקבענו ארוחת צהריים שעוד הייתה בשבת, אז היינו מגיעים בסביבות 2-3 אחרי שגמרו את הטיול הארוך, שהרבה מאוד חברים השתתפו בו, אז באו והתייצבו לאכול. אז זה יוצא יותר מאוחר, אז מה? שיהיה בימים הראשונים, יש אצלך איזושהי כוונה שכפר עציון יהיה יבנה, או שיש לך חלום או חזון אחר איך כפר עציון צריך להיראות? לא חשבנו אף פעם שיהיו לנו השדות שיש ביבנה והחקלאות האחרת, אבל די מהר התחיל דיר איזי בכפר עציון וחממה לפרחים, סוג אחר, גם ביבנה גידלו פרחים, גם בכפר עציון התחילו לגדל פרחים, אפילו אותם פרחים, ציפורנים, אבל בתנאים אחרים, עם חימום ועם זה, מה שאפשר לעשות, זה גידול של בעלי חיים, אז פה ביבנה יש עופות. כאן התחילו לגדל הודים לבשר, שעד היום תופס מקום מרכזי מאוד בין הענפים בכפר עציון, היום זה הודים לרבייה, וחיפשנו מקומות פרנסה שמתאימים לאזור ההר, עשינו הרבה עבודות קבלניות בתקופה הראשונה ביישובים באזור, במבוא ביתר, בשתילה של עצים בקרן קיימת, לא התבאשנו להחזיק תוריה ולעבוד. אפילו אני שהייתי מרכז משק ויכול פקיד גבוה, השתדלתי כל תקופת היותי במזכירות גם ככל יכולתי קצת לעבוד בעבודת כפיים. זכרנו שאמרו לנו שאבותינו נלחמו למען עבודה עברית. כמעט אותו מאבק שקיים היום, שתהיה גם עבודה עברית ואפשר יהיה להמשיך לעבוד לא רק על ידי מסחר ובנקאות, ועשינו מאמצים גדולים בכיוון הזה. זה הצד של העבודה, ומה עם הצד של התורה? מה היו הציפיות שלך מכפר עציון ובאיזה מידה הם... אני... הרמה הדתית, או יותר מזה, הרעיון להכניס ישיבה לכפר עציון, מה היו המחשבות הראשונות אז? המחשבה להקים ישיבה לא התחילה ממני, אבל אני חושב שדי מהר אנחנו הסתגלנו לזה שזה יהיה עוד אנשים שיושבים בהר ועוסקים בענייניהם, והדברים יתפתחו יותר מאוחר. אני חשבתי תמיד שאדם צריך גם לעבוד ולהתפרנס וגם להיות איש תורה, ולא תמיד הגעתי לתפילה בזמן, אני מוכרח לומר, בתקופה הראשונה, כי היו לנו ישיבות עד שעות קטנות כשכבר כל האנשים נשרו ונרדמו, וחנן ואני נשארנו עוד לסיים את הישיבה כש... כן רחל נמצאת או לא רחל נמצאת, אחר כך תתפתח כבר להיותה משפחה, אבל בתקופה הראשונה היא הייתה רושמת הפרוטוקולים כדי שאנחנו נוכל להתווכח, וגמרנו בשעות הקטנות, ולפעמים בגלל זה הייתי צריך לאחר, אבל היה לי חשוב להגיע תמיד לתפילה וללמוד בישיבה. צריכים לעשות מי שיכולים לעשות כאשר הדברים יתאפשרו. אני חושב שכפר עציון... אבל הקמת ישיבה בכפר עציון,
באיזה שלב זה עולה ומה... לא הייתה מחשבה על ישיבה בתוך כפר עציון חוץ מהתקופה הראשונה, הייתה מחשבה שבשלב יותר מאוחר הם יבנו את עצמם כיישוב נוסף, דבר שהתפתח יותר מאוחר. ו... זה היה ברור שלא הייתה התנגדות להקמת הישיבה? אני לא יודע אם היה ברור לכולם כמובן מאליו, אבל קיבלו את זה בסך הכל ברוח טובה. אני לא חושב שהייתה בנושא הזה סתירה בין הדברים שיש קבוצה מסוימת שיושבת ולומדת וקבוצה אחרת שעובדת ולומדת בשעות הפנאי. איך אתה כאיש תורה ועבודה הסתכלת על הבחורים שרק לומדים? לא, זה לא הפריע. לא הפריע. לא, כמו שאמרתי שגם אני עצמי הייתי בישיבה גבוהה, ואם אני זכיתי, אז למה שאחרים לא יזכו? ראיתי בזה תמיד זכות, וטובה גדולה ליבנה שאפשרו לי את זה. וגם הנוכחות של הרב עמיטל אני מוכרח לומר, הדבר שלא דיברנו עליו, הייתה תקופה שזה לא היה לחברות הוותיקות מובן מאליו שיגיעו חזרה להתיישבות בכפר עציון. היו הרבה חברות שהביעו חשש ואולי הדברים יחזרו על עצמם פעם נוספת. ואימי נתנה לי את ברכת הדרך כמעט מיד כשהבינה שזה מה שאני רוצה, אז לא הייתה התנגדות של ממש, אבל אני חושב שאנחנו יותר חשבנו בראש שלהם איך הם רואות את הדברים, אנחנו יותר צעירים והכל פשוט וברור לנו. להם שאיבדו פה את המשפחות היה יותר קשה להתמודד עם זה אולי, אבל אני אומר, זה דבר שנשמע ודבר שהיה, ואולי דבר שהרתיח חלק מהבנים שלא רצו להתווכח עם נשים שעברו את הגורל האומלל שעברו. ויחד עם זה, הנחישות של הבנים באיזשהו מקום שידרה את המסר שזה מה שצריך לעשות וזה מה שנעשה. שיר, אתם יישוב בודד בהר חברון בחודשים הראשונים, ולקראת פסח יש התארגנות להקים את החברון היהודית מחדש. אתה באיזושהי צורה שותף לדבר הזה? ההתארגנות להגיע לחברון, היו כמה אנשים שהסתובבו אצלנו שדיברו על הרחבת ההתיישבות, זה לא היה מובן מאליו. אקלה והרב לוינגר, הרב ולדמן, אני לא יודע אם כבר בתקופה ההיא, אבל הוא גם כן ביקר פה. היו דברים על הרחבת ההתיישבות, אבל בפועל ממש של להגיע לחברון זה מבצע שנעשה בסודי סודות, שרק הזכרתי את בן ציון היינמן שהיה אז באותה תקופה פעיל בהתיישבות. אחר כך הוא עבר להתיישב בגולן. וכשהם הגיעו, אני יכול לספר על ביקור מוקדם שהיה לנו אצל ראש העיר חברון. גם חנן היה באותה פגישה. והסוגיה הייתה גם ביקור נימוסין וגם להבהיר לו שאנחנו נמצאים בכפר עציון ושאנחנו צריכים מים, והתחילה כבר איזושהי מחשבה על צינור מים עם שלוחה לכפר עציון, וזה יפגע בחברון ולא יפגע בחברון. ידענו את ההיסטוריה של המעבר של השבויים דרך חברון ב-48, אבל כמו שאמרתי, לא היה לנו רגשות נקם, הייתה לנו הרגשה, אנחנו חזרנו הביתה, אנחנו נחיה בבית שלנו, אתם תחיו בבית שלכם, ואין שום אפשרות אחרת לראות בזה אזור שהוא יודנריין. לא השתמשנו בגרמנית. כן. מתי היה המפגש הזה עם מוחמד עלי ג'אברי בחברון? בחברון. בעיר חברון, בעירייה אצלו, הוא ישב שם איזה אולם כזה של שטיחים, אני חושב שישבנו על כיסאות נמוכים או בישיבה מזרחית על הרצפה, אני כבר לא זוכר באיזה צורה זה היה. אבל זה בחודשים הראשונים, עוד לפני שהיהודים הגיעו לחברון.
אני לא יכול להגיד לך באופן מובהק מתי זה היה, אבל אני אומר, זה שאנשים הגיעו לחברון ואז התחילה להתעורר איזושהי התנגדות כזאת או אחרת, ומצד שני שאנחנו הגענו לעיריית חברון ושוחחנו בעניינים פרוזאיים תוך כדי זה שגם הצגנו את עצמנו כאנשי גוש עציון או כפר עציון, הדברים האלה היו לנו מובנים עליהם ורצינו שזה גם יהיה מובן מאליו החוצה. אתה הכרת את הרב לוינגר לפני חזרתך לכפר עציון? הכרתי אותו רק דרך ביקור שלו שהוא עשה בביתי, יחד עם, הזכרתי, עם חנן ועם בן צי היינמן. אני חושב שזה היו השלושה היחידים שהיו. עכשיו, כי הייתה איזו תקופה שהרב לוינגר גם דחף לעלייה לכפר עציון, גם ללא אישור. אני לא יודע אם זה היה הרב לוינגר או זה היה חנן או זה היה, הייתה מחשבה, אנחנו צריכים לבקש אישור, אם לא יהיה אישור אנחנו נעלה כך או אחרת. אבל זה לא הגיע לידי ביסוס, כי כשאנחנו החלטנו שאנחנו עולים בתקופה מסוימת והחלטנו שלפני ראש השנה עולים והסברנו את המניעים בצורך להתפלל בימים נוראים כבר בגוש עציון, אני חושב באיזשהו מקום הם הופתעו שנתקבל אישור לזה, כדר לך, אתם רוצים לעלות, תעלו. היה אז גם נציג הקיבוץ הדתי, בנו, שהזכרתי באותה תקופה, באותה פגישה עם ראש הממשלה. ולא היה, לא היה מאבק, מצלנו זה היה כאילו מובן מאליו, אנחנו חוזרים הביתה, וכך הצגנו את הדברים. וכשהצגנו את זה בצורה נחושה וברורה, אז זה גם התקבל. לא היה צורך לעלות לו לגלי, כי מה היה קורה אם? לא חושב שכל כך הרבה דיברנו בינינו. רק סיכמנו שצריך לעלות וזהו. עכשיו, אחרי חברון, אז יש שתי קהילות בהר חברון. אחד שם ואחד פה. האם אתה היית שותף להרחבתו של גוש עציון, לדוגמה, הקמת ראש צורים, זה היה לך איזשהו, היה לך יד בדבר? האמת היא שהתחלנו לדבר על הנושא הזה דרך תנועת הקיבוץ הדתי, שדגל תמיד באפשרות של מקבץ של יישובים, של גוש של יישובים. והייתה מחשבה, מצד אחד לא פשוט, ליישובים ותיקים, למשל כשכפר עציון עלה, אז אין צורים, הייתה צריכה לוותר על גרעין שהיה מיועד לעלייה לאין צורים, ולבוא לכפר עציון כתגבור. ואם תעלה עוד קבוצה על הקרקע, מטבע הדברים זה גוזל עוד משאבים, כי המשאבים לא בלתי מוגבלים. הייתה מחשבה, וכל פעם שהדברים האלה עלו, אנחנו מצידנו תמיד עשינו את הדברים בידיים פתוחות, ולא רק ידיים פתוחות, אלא גם בוויתור על משאבים כלכליים. לדוגמה, גדש שהתחלנו באזור השפלה, כשהיה צריך להקים עוד יישוב, אחר כך עוד יישוב שלישי, היה צריך כל פעם לחלק את האדמות ולהקטין אותם, וכך השתדלנו לעשות ענפים משותפים. זה לא תמיד הלך, כי כל אחד ראה את הדברים בצורה אחרת, אבל בכל זאת היו בינינו יחסים טובים, והם עבדו אצלנו, אנחנו עבדנו אצלם, וככה דברים התגלגלו בצורה פשוטה וברורה. ומצידנו, ברגע שאנחנו הרגשנו שאנחנו לא לבד בשרשרת הערים הגדולה והריקה הזאת, זה עשה לנו אור גדול בעיניים לראות אור נוסף על הערים. שיר, לקראת סיום, רציתי לחזור למשפחה. ילדים בכפר עציון, מי הראשונים ש... למרות שאנחנו לא המשפחה הראשונה שהגיעה לכפר עציון, הזכרתי את משפחת אילן שהתחתנה, נדמה לי, בלג בעומר של אותה שנה קצת לפנינו. אנחנו היינו המשפחה הראשונה עם ילד בכפר עציון. בינינו יעקב נולד קצת אחרי שאנחנו, שנה אחרי. מה?
כמעט. 11 חודש אחרי שהתחתנו. וזה שוב היה הילד של קיבוץ כפר עציון. כמובן שזה היה בעיתונות ובכלל. תקופה של התרוממות רוח, שהנה הדור החדש מתחיל. חודשיים אחריו אני חושב נולד. איפה הייתה הברית? הברית הייתה בכפר עציון. יוסל, בבית הכנסת שלנו, שהיה מה שהיה פעם מסגד. בית כנסת של כפר עציון בכלל עבר כמה גלגולים מעניינים מאוד. וכמובן שהייתה התרגשות גדולה כשהבן הראשון נולד. ונתינת השם יעקב, זה היה מובן מאליו? לנו כן. אבל הייתה תופעה בולטת במשפחות הראשונות של כפר עציון, שנולד שלמה, החבר של יעקב, מספר חודשים אחריו, אז הוא נקרא שלמה, לא קלפולס, אלא אילן, השם המעוברת. ונולד צבי, אז נולד צבי שנפלד. היו שמות פה בצורה מאוד מעניינת שמזכירות את אבות שנפלו. זה בלט כמה פעמים, אבל אחר כך כמובן עלו גם אנשים אחרים, וברוך השם המשפחות התרחבו וגדלו מעבר למה שהיה. אבל הילדים הראשונים היה באמת תקופה מעניינת מאוד. כמובן שהסידורים פה עוד לא היו. כשיעקב נולד בנינו את המיטה הראשונה במסגריה בשביל תינוק שנולד, ואף אחד לא ידע באיזה גודל בונים מיטה של תינוק, אז עשינו בערך חשבון כמה גודל של ילד, והגדלנו את זה קצת. זה היה כל כך קטן שזה אחר כך שימש הרבה שנים למיטת בובות. שיהיה אחרי 40 שנה, נכון? כמעט 40. כמעט 40 שנה. שנת ה-40. אנחנו בשנת ה-40. רואים את זה כבר על הצבע של השיער. הגענו לכאן בלונדינים. איזשהו סיכום, תחושה של בן שחוזר לכפר עציון והשקיע כל כך הרבה שנים של עבודה מסורה וכו'. איך הדברים נראים לך היום? הרבה פעמים יש צער בלב לזה שכפר עציון לא המשיך, נוצר החלל הזה בין כפר עציון לכפר עציון של 19 שנה, ואפשר היה לראות את הדברים בצורה הרבה יותר אורגנית ויפה לולא הסיפור המיוחד של כפר עציון. המובן מאליו של גוש עציון נבנה מחדש, אני חושב שמובן היום לרובם של אזרחי מדינת ישראל, דבר שהיה מאוד מוטל בספק בתקופה הראשונה שעלינו. מהסיבות האלה יש סיפוק, אבל אני לא חושב שצריך לעלות רק כקיבוצים. אני חושב שכל מה שנבנה גם בגוש עציון וגם בהמשך ההתיישבות עם עירונית ועם קהילתית, גם כן דבר ש נולד בגוש עציון בעצם עם הקמת אלון שבות. טוב לראות את זה, ותמיד אפשר לשאוף ליותר, ותמיד אסור לשכוח את חצי ויותר הכוס המלאה. אנחנו זקנו, ובאיזשהו מקום צריך לתת גם לצעירים יותר לתפוס את מקומם ולהטות את כתפיהם. תודה רבה. והרבה יישר כוח לדור הראשון שסימן לנו הרבה מאוד מאבני הדרך שנעזרנו בהם אחר כך בגלגול הנוסף. שהיה שיחה בעיקר בנושא של פריצת הדרך לכיוון השפלה. אולי זה היה גם קודם, אני לא זוכר את התאריך באופן מדויק. אבל
אבל יצא לי לפגוש כל הזמן, גם לוי אשכול אגב היה פה בביקור, גם דיין ורבין שביקור פה. חנן ואני בישיבה במזכירות, כשאנחנו מחפשים משהו באיזשהו ספר, חנן היה מזכיר הפנים ואני מרכז המשק. תמונה של טיפול בכלים חקלאיים, כשברקע יש את הניסן, שהיה שורה של מבנים כאלה של המחנה הצבאי הירדני. זה על בריכת המים בשיטת השאיבה של משאבה כבר, ששואבת מתוך הבריכה, כששלושת האחים אלטמן נמצאים לידה בביקור של אורי בכפר עציון. אשתי שכבר בהיריון ואני מובילים סיר מים חמים לקיוסק כדי לעשות קפה לאורחים שבאים. השלג הראשון של כפר עציון היה כבד מאוד, רואים פה בתמונה עץ שהתכופף עד שצמרתו הגיע עד לקרקע מרוב עומס השלג. תמונה ליד הגנרטור שרואים את המדרגות אליו בצד שמאל שהיה בתוך ניסן כמו שאנחנו רואים ברקע. אני נמצא מצד שמאל, אבינועם בדיוק מדליק סיגריה בצד ימין ומשוחחים מן הסתם על הבעיות של הגנרטור. גם זה בשלג. טרקטור ראשון ועגלה ראשונה בכפר עציון מובילים עובדים לעבודות מסביב לכפר עציון, אם בגידור ואם בייעור.